בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר 30/6/26 אני עם אלוף בדימוס מנחם עינן במשרדי עזריאלי שבתל אביב. בפרק הקודם סיפר לנו מנחם על הרקע המשפחתי, הילדות, גיוס לצבא והמסלול הצבאי עד לפרוץ מלחמת יום הכיפורים. מנחם, אתה באקול דה גר בפריז, פורצת המלחמה ואתה חוזר לארץ. לאן אתה חוזר? אני עולה למטוס הראשון שיוצא מצרפת לארץ, שיש לי את הפריבילגיה לקבוע מי יעלה למטוס הזה לפי החלטה של השגריר והנספח בפריז. אני משוכנע שאני חוזר, כפי שהם גם אמרו לי, אל תחזור, מלחמת ששת הימים. אני גם חוזר בהרגשה כזאת, וגם עושה את כל הטעויות שאפשר בהסבר, בשגרירות, לאיפה אני חושב שאנחנו הולכים. אנחנו עם המטוס הזה של 707, אנחנו מגיעים לקראת הארץ, אני רואה שהוא יורד לנחיתה נמוכה, או יותר נכון לטיסה נמוכה מעל הים, על מנת לא להזדהות. הוא מסביר לי הטייס, אני מדבר איתו, ואנחנו נוחתים בשדה בבן גוריון, בלוד בבן גוריון, חושך מצרים, אין אורות, אתה יוצא מהמטוס ויוצא והולך עד שאתה רואה שולחנות עם הששיות כאלה שנמצאים בשדה, ובו מגייסים אנשים ואומרים להם לאיפה ללכת. הם שואלים אותי לאיפה אני רוצה ללכת, אני אמרתי להם אני לא יודע, אבל אני רוצה ללכת לפיקוד צפון. אני מדבר עם חכה, אני לא יודע את החוצפה שלא ידעתי שבכלל באיזה מצב הוא נמצא, שאני צריך לדבר איתו על הבעיה שלי לאיפה אני הולך. אבל עשיתי את זה, וחכה אומר לי, מנחם, תלך לשדה דוב, יש שם מטוס של הפיקוד, תגיע איתו אליי, אני רוצה אותך פה אצלי. הגעתי באיזושהי צורה לשדה דוב. באיזה יום של המלחמה זה? יום ראשון של המלחמה בלילה. זאת אומרת, לא במוצאי שבת, אלא ביום ראשון. ואני מגיע לשדה התעופה בדלתון, שדה תעופה שאני לא מכיר אותו, על אף שהכרתי את פיקוד צפון טוב. פקוד שלי לשעבר, שוורצי, עוזר קצין אג"ם, בא לקבל אותי, והוא מביא אותי לפיקוד. אני רואה רוח נחיים, אני רואה אווירה קשה, ואני מתחיל להתעדכן דבר ראשון. והם מספרים לי על מה קורה בפיקוד. די הופתעתי מצד אחד, נדהמתי מצד שני, כי הייתה פה הרגשה שאכן יש פה איזושהי תקלה שכנראה תרדוף אותנו הרבה זמן. במקביל, קוטי מגיע, אלוף קוטי אדם מגיע לפיקוד, וחכה אומר לנו, חבר'ה, אתם תהיו צוות שתעשו גם תכנון וגם תחליפו אותנו בתהליכים של מעקב וביצוע. ואכן, כך התחלנו לעבוד בפיקוד. הדבר הראשון שעשינו זה להתקן את הפיקוד ולהתקן כוחות ולדעת איפה כל אחד נמצא, מה קורה, כי לא כך ידעו בדיוק בשלב הזה מה קורה עם כל אחד מהכוחות. ידעו שחטיבה 188 פגועה והרוסה, ידענו שיש לחץ שמתחיל להתעורר על בסיס חטיבה 7 בגזרה יותר צפונית, גולני במוצבים למיניהם. יצאתי לסיור בפיקוד, עברנו בלי להיכנס למוצבים, היה קשה להיכנס למוצבים, אבל ביקור בגזרות, התרשמתי מה קורה, חזרתי לפיקוד ובעצם הבנו שצריך כוחות שישנו את המצב הזה שיש כרגע בפיקוד. לשמחתנו, המטכ"ל החליט את אוגדה 146 של מוסא פלד לצרף לפיקוד. הם נכנסו מדרום לרמת הגולן, יצרו כבר איזושהי המתנה, התחיל הקרב קשה מאוד בלהוציא את הסורים מתוך רמת הגולן, מנפח וכדומה.
אנחנו התחלנו להתארגן גם למצבים שאם נצטרך לרדת מרמת הגולן, לאיפה ניסוג ומה יהיה, והתחלנו לתכנן את הכניסה לפיקוד צפון שהכרנו טוב בכנען, שבמקור הוא היה שם בצורה מאולתרת שתכננו את זה בזמנו, וכשהיינו עוד גדוד של גולני שהחזיק את הקו, התחלנו מהמקום הזה שם בכנען. מי בעצם מעדכן אותך בפיקוד? מה המצב? אתה מגיע מצרפת, אתה לא יודע בדיוק מה קורה? דבר ראשון מעדכן אותי אורי שמחוני מה קורה לפי ידיעתו. במקביל אתה מתעדכן מהדיווחים שיש ואתה מקבל, ויש את עוזר קצינה גם שמעדכן אותי. אני מתחיל לשבת בעצם על החפ"ק בפיקוד צפון ולקבל דיווחים ולתת הנחיות בהתאם לקביעה של חקה. הבעיה העיקרית הייתה גם עם חיל האוויר. אנחנו החלטנו להכניס מטוסים, ומוטי הוד היה הנציג של חיל האוויר בפיקוד, והסתבר לנו שהמטוסים מתחילים ליפול אחד אחרי השני מטילים, ואנחנו מעדכנים את חקה שהמצב הוא שבעצם המטוסים לא עושים עבודה גדולה אלא נופלים יותר מדי. חקה מחליט לבטל את הסיוע האווירי בגלל המצב של הטילים, והקרב ברמת הגולן מתנהל עכשיו גם בלי סיוע אווירי רציני. כן מבצעים פעולות תקיפה בעומק של חיל האוויר, אם זה באזור דמשק או באזור הדיוויזיות העורפיות של רמת הגולן. אנחנו בינתיים מרגישים לחץ כבד מאוד על הכוח של חטיבה 7 שהוא הבסיס, ובשלב מסוים מח"ט 7 היה רוצה לסגת. הוא מבקש מרפול שהיה מפקד האוגדה שלו אפשרות לסגת בגלל הלחץ שקיים. רפול אומר לו בוא נחכה עוד קצת, אנחנו על ידי זה נגיע למצב שהם יישברו קודם, ואכן זה מה שקרה. וחטיבה 7 הצליחה להחזיק מעמד בטילים שבו היא הייתה, ורמת הגולן מתחילה להשתנות לאט לאט במצבה. התפקיד שלי בתוך הדבר הזה היה קצת קשה, כי זה פעם ראשונה שאני נמצא במלחמה, שאני נמצא במטה ולא בתפקיד פיקודי באותם המקומות. אני מנסה לעזוב את הפיקוד, אבל חכה אומר לי בשום פנים באופן לא. אתה לא יכול, אי אפשר לעבוד 24 שעות כולם כל הזמן, ואכן התחלקנו בצורה מלאה עם חכה וקצין האג"ם על השליטה על המבצעים. ראשית, אני רוצה לציין את חבריי וידידיי של חטיבת גולני שמפוזרים בעיקר במוצבים בגזרה הצפונית ובאזור החרמון. הדיווחים שיש לי בנושא הזה של מצבם לא מעורר שמחה גדולה מדי, יש לחץ קשה מאוד. יחד עם זה אנחנו מחליטים, ופה בהחלט קוטי כמובן היה מסייע רציני בקבלת ההחלטה, לאפשר לגולני ללכת ולנסות לחזור לחרמון ולכבוש את החרמון. ההחלטה הייתה קצת נחפזת מדי, לא הייתה מספיק שקולה לדעתי. האמנו בכוחנו וידענו שאפשר לסמוך על החטיבה ועל אמיר וכל מי שהיה שם, אבל כמובן זה היה נורא. הם התחילו לתקוף, נפגעו בצורה קשה והם נאלצו לסגת עם פצועים, והמצב היה פשוט קשה, כך שהמצב הקשה נהיה חמור יותר בעקבות הניסיון לכבוש את החרמון בסיבוב הראשון. שאר הגדודים, שבעיקר 2 גדודים, היו מפוזרים 12 ו-13 במוצבים, החזיקו מעמד ופעלו כמו שצריך, ספגו נפגעים, אבל לא היה הרבה מה לעשות, כי טנקים וכדומה רוכזו כולם בחטיבה 7 בהחלטה נכונה של מח"ט 7, ינוש,
לרכז את הכוח ולא לפזר אותו. והכוח שהיה בעיקר היה הכוח של קהלני, שזה היה אחד הגדודים שלו, והיה שם עוד גדוד אחד, 2 גדודים. הם שלטו על עמק הבכה, אותו מקום שפתאום אנחנו שומעים על כוחות ענקיים שעולים על הכוחות של ינוש. לא ידענו איפה המצב הזה יקרה, מה יהיה שם בדיוק. ינוש הרגיש שהוא בסוף כוחותיו והנפגעים בהגנה על עמק הבכה, אבל החלטה של רפול שמתאים לו מאוד להחליט שעדיין אפשר לנסות הלאה, ותמיד אם קשה לך תזכור שלאויב קשה לו פחות. ואנחנו היינו מאוד מודאגים, ולשמחתנו באמת בשלב מסוים, קשה להבין למה זה קרה להם, הם נשברו ולא המשיכו הלאה את העלייה לכיוון תל חזקה, לא תל חזקה אלא תל בקיצורו של דבר, השבירה של הכוחות הסורים באותו מקום אפשרו לנו לנשום אוויר, אבל לא להרבה זמן. צריך לזכור שהלחימה המשיכה, והכוח נוסף שהגיע, שזה הכוח של אורי אור, שסוכם שהם ייכנסו לאזור שמול אזור של מוצב 109 והמוצבים שנמצאים בכניסה לכיוון קונטרה. הגיע לשם בכוחות ראשונים, נלחמו שם קרב מפואר לדעתי בנושא הזה, והצליחו להחזיק מעמד ולמנוע את החדירה של הכוחות הסורים, בעצם של הדיוויזיה הסורית שהייתה רוצה להיכנס במרכז רמת הגולן. עם שני הכוחות האלה של ינוש מצד אחד ואורי אור מצד שני, הכוחות הסורים בצפון הגזרה נבלמו. עדיין היו כוחות סורים שנכנסו בדרום הגזרה, ואז חיכינו לאוגדה 146 שתגיע של מוסא פלד, ואכן האוגדה הזאת כשהגיעה התחילה לתקוף בדרום הגזרה, והייתי אומר שביום הרביעי, חמישי, הרגשנו שאנחנו בעצם נמצאים במצב של שליטה על המלחמה ברמת הגולן. דדו מגיע לרמה, ובאחד הרעיונות לאחד העיתונאים אומר, נשבור להם את העצמות. דדו הגיע אלינו במצב שהוא כבר מרגיש שהפיקוד לא שולט מספיק טוב על הלחימה ברמת הגולן. הוא מגיע לשם, ויחד איתו מגיע גם, אם אני לא טועה, בר לב, והוא מגיע יחד איתו גם עוד אנשים. הם כולם מסתכלים על חכה שהוא עייף ומוטש, וכך הם מעריכים שהוא בעצם מוטש והוא עייף מדי. מוטי עוד גם אומר, אי אפשר לנצח מלחמה, אתם הירוקים, הוא קרא לזה, לא ישנים בלילה, אז אתם לא יכולים לנצח, תלמדו מחיל האוויר. חיל האוויר עובד ביום, ישן בלילה, או שעובד בלילה, ישן ביום, הוא לא קורא שהוא לא נח. זו הייתה אמירה מאוד יפה, אבל יחד עם זה אי אפשר לנוח היה במצב שנוצר שם. דדו אמר את האמירה המפורסמת שלו שנשבור להם את העצמות. זה היה מצב שבו כמעט והעצמות של כולנו התרסקו, כך שצריך לזכור שזו אמירה לעודד את הציבור ולא כל כך לתאר מצב אמיתי שהיה ברמת הגולן. המצב כפי שאתה מבין היה קשה עד שאמרתי שבו חטיבה 7 הצליחו לעצור ולבלום את ההתקפה הסורית בצפון. נכשלנו בתקיפת הראשונה של העלייה לחרמון. הכוחות של מרכז רמת הגולן ותחלופה של חטיבה 188 שבעצם די התרסקה, נשארנו שם פשוט ללא מפקדים פרט לגדוד אחד, ואנחנו בסוף חיכינו עד אוגדה 146 שהיא עשתה את המהפך ברמת הגולן. במצב הזה
המאמץ העיקרי של צה"ל עבר בחזרה לסיני, כי בהתחלה כשהיה מה שקרה ברמת הגולן, החליטו להעדיף את רמת הגולן, זה היה בהחלטה להפנות את 146 וגם להפנות את חיל האוויר, שכפי שאמרתי נעצר על ידי חכה בזה שהמטוסים נפלו. לאחר שנעצרה בלימה ברמת הגולן, עיקר המאמץ הצה"לי עבר לדרום, ואנחנו התחלנו להרגיש קצת יותר אוויר שנכנס לכוחות שלנו. הכוחות התייצבו, ובשלב מסוים החליטו להוריד את 146 לדרום, ואת מוסא פלד לדרום, ואנחנו נשארנו עם אוגדה 210, שאוגדה של דן לנר, שכבר גויסה קודם, והייתה ברמה, קיבלה אחריות ורפול על החלק השני, ושתי האוגדות האלה בעצם שלטו ברמת הגולן, ותכננו להמשיך הלאה את המתקפה מעבר לקו שהיה קו הגבול, ולהיכנס ולהתחיל להילחם לכיוון דמשק. זאת החלטה לא פשוטה הייתה להיכנס. ראשית, הכוחות היו כבר די מותשים. דבר נוסף, לא היה את כלל הכוחות, כי חלק מהכוחות נפגעו, אבל הגיעו תגבורים שנכנסו כל הזמן מאנשי מילואים שהגיעו. אנחנו ארגנו בעצם התאמה וכניסה וגיבוש של כוחות חדשים למסגרות לחימה, ועם המסגרות האלה נכנסו לתוך הכוחות פנימה. היה שם את יוסי בן חנן שהגיע מחול וקיבל כוחות וקיבל בעצם עוצמה מסוימת שהצטרפה ליאנוש, ואנחנו עם כל הכוחות האלה החליטו להתחיל להיכנס לכיוון סוריה. נמשיך. עד כאן דיברנו בעיקר על צפון רמת הגולן. צריך לזכור שדרום רמת הגולן, שטח ארוך יותר, היה חשוף מאוד. היה שם גדוד 50 של הצנחנים שהיה במוצבים, כאשר מוצבים התחילו ליפול ונפלו אחד אחרי השני. היה לנו שם את הארטילריה שהייתה בדרום רמת הגולן ונפגעה על ידי החדירה והכניסה של כוחות השריון הסורים, והתחושה הייתה שבעצם הבטן הרכה הפכה להיות דרום רמת הגולן. צריך לזכור שההרגשה הייתה כבר ביום השני של המלחמה שהכוחות הסורים יגיעו גם לגשרי הירדן. זאת הייתה הרגשה איומה, עם תחושה שאנחנו מאבדים לא רק את רמת הגולן, אלא בספק אם אנחנו לא הולכים פה למלחמת השחרור. חכה שלח כוחות לארגן את ההגנה על הקשרים של הירדן. ניתנה גם הוראה לקיבוצים להתארגן, איך אני אומר לך, אנחנו בעצם, בגלל בעיקר דרום רמת הגולן, את הרגע של שבירה. זה דרום רמת הגולן במרכז, רגע של שבירה. אמרתי כבר קודם שהמצב השתנה עם כניסת 146 לדרום רמת הגולן. הם הגיעו בעצם על שרשרות מדרום. הכניסה שם קודם כל עצרה את הכניסה של הסורים לכיוון הקשרים, נעצרה באזור קונטרה, באזור נפח ודרומה. אגב, שאלנו את עצמנו למה הם נעצרו, כי לא הייתה סיבה. הם נעצרו לדעתי כי הם היו מופתעים מכושר החדירה שלהם ומההצלחה שלהם. לשמחתנו, ההצלחה שלהם גרמה להם לאבד ביטחון, כי אולי יש פה איזה תרגיל הונאה וכדומה. לא היה שום תרגיל הונאה. היה תרגיל אמיתי שלנו, שאנחנו לא לנו עם מי לחסום את האזור הזה. הגיעה חטיבת שריון אגב, שעלתה לרמת הגולן. אגב, היא עלתה בטנקים בודדים בהתחלה, בגלל המצב הקשה אמרו לכל מי שמוכן שיעלה לרמת הגולן, ואכן היו שם מעשי גבורה עילאיים של טנק שהתמודד מול כוחות סורים, שקיבל גם את גיבור ישראל, ואותו דבר... כוח צביקה. כוח צביקה.
חמד של בחור, שהבחור הזה באמת עמד עם טנק ונלחם מול הכוחות האלה, ועוד אנשים, ומור שהגיע, קיבוצניק שהגיע עם כוחות נוספים. הנושא שם התחיל להתארגן טיפין, כי לא היו כוחות נוספים מרוכזים שאפשר לשלוט על להבטיח את הגזרה הדרומית. נקודת החולשה הזאת צריך לזכור, בחוסר כוחות שהתחילה המלחמה הזאת. אחד הוויכוחים הגדולים שהיו, ואני זוכר ויכוח אחרי המלחמה עם דיין שהיה בתדריך, ושאמרנו לו שלא היו מספיק כוחות, הוא אמר, מה אתם מדברים? היה בסוף, כל מה שאתם ציפיתם בתוכנית שלכם היה, כן, רק הוא שכח לציין שזה היה אחרי 3 ימים, כי כל פעם התווספו כוחות, ובאמת בסוף הגיעו לסדק שעליו דיברו בהתחלה, שצריך להגן על רמת הגולן. אבל ההתחלה הייתה הרבה פחותה מזה, כי היה שם בסך הכל את 188 ואת חטיבה 7 עם 2 גדודים, והיה שם את זה הכל בהתחלה. כל השאר שהצטרפו אחר כך, אפשר לספור אותם, אבל לא בסוף. תזכור שהתחלנו את רמת הגולן בכוחות מדוללים בהחזקה וביכולת, כנגד הכוחות הסורים שהיו אין ספור יותר גדולים בפריסה רחבה שלהם. איפה אתה רואה את המפנה בחזית הצפון? המפנה בחזית הצפון היה קודם כל בזכות לחימה אדירה של הכוחות בשטח. הכוחות נלחמו והיו ברמת מקצועיות בלתי רגילה. אתה ראית שטנקיסטים עולים ופוגעים ונלחמים על טווחים שבהם בדרך כלל נלחמים בנשק קל ולא בתותחים ולא בטנקים. היה בנושא הזה החלטה שבו חלק מהכוחות היו מרוכזים ולא ניתנו לשבירה, כמו באוגדה של רפול בחלק הצפוני, שזה היה 37 בגולני, ובגזרה המרכזית שהיה של אורי אור ושל השאריות של 188 וגדוד 50 שהיה שם, וחלק מגולני שעוד היה באותם המוצבים. המוצבים לא החזיקו מעמד בגזרה הדרומית, כן החזיקו מעמד בגזרה הצפונית. גם בגזרה הדרומית, אגב, היו מעשי גבורה ומוצבים מסוימים שעברו אותם והם נשארו להתקיים גם אחרי שעברו אותם. אבל בדיווחים שאנחנו קיבלנו, הייתה לנו הרגשה שכולם נפלו, כי הדיווחים היו שהטנקים כבר עברו אותם, של הסורים. הבסיס של ההצלחה היה קודם כל הבלימה בצפון, ואחרי זה 146 שהגיע מהדרום. כאן דיברנו על הבלימה, ודיברנו על הכוונה להתחיל להיכנס, או כניסה לכיוון הטילים לכיוון דמשק. אבל צריך לזכור שיש לנו פה קרב נוסף, שבו המוצב החרמון, שבעצם היה, איך הבחור מגולני אמר, העיניים של המדינה, היה נקודה קריטית. המוצב נפל. אחרי שאמיר בניסיון הראשון נכשל, בעצם אנחנו הבנו שהמוצב נפל, גם כך היו הדיווחים כבר, וחששנו מאוד להרבה דברים. גם צריך לזכור שהחלפנו את מפות הקוד, כי המודיעין נפל ברמת הגולן, והערכנו שהמפות הקוד הקיימות כנראה נפלו לידי הסורים. הייתה פעולה מאוד גדולה לנסות להחליף את מפות הקוד ולהמשיך לפעול הלאה בצורה מסוימת שאפשר לשמור על כוחותינו. והייתה החלטה ללכת ולכבוש את מוצב החרמון. לפני שזה קרה, על מנת לשלוט בשטח, כוח מילואים של הצנחנים, פיקוד נדל, אם אני זוכר נכון, הונחת בחרמון העליון, מעל מוצב החרמון, בחרמון הסורי, והם שלטו שם, והוחלט שיחד עם סיירת גולני וגולני נתקוף את מוצב החרמון ונכבוש אותו מחדש. חשבנו שיש שם אולי עוד אנשים,
וההחלטה והתוכנית הייתה שסיירת מטכ"ל תגיע ממזרח ותטפס עקב בצד אגודל להגיע. הכוח של נדל ירד ממוצב החרמון לכיוון המקום, וחטיבת גולני תעלה מהשביל הקיים ובהמשך דרך הצד המערבי ולנסות לכבוש את המוצב. אני לא בטוח שהתוכנית הייתה טובה, על אף שהייתי אומר שקוטי ואני היינו השותפים להחלטה על התוכנית הזאת. התוכנית הזאת התכוונה שבעיקר הכוח של נדל והכוח של סיירת מטכ"ל יגיעו למוצב בצורה של שליטה על המקום הזה, והכוח של גולני ינקה את השטח עד למוצב, ואנחנו האמנו שבסוף אנחנו נצליח לכבוש את המוצב ולפתור את הבעיה של השליטה שלהם על החרמון בכלל. טוב, הסיפור הוא רע. הכוח של גולני עולה, סובל נפגעים רבים, ביניהם המח"ט אמיר דרורי נפצע קשה, הסמח"ט נפצע קשה, קצין האג"ם היחידי שנותן שם עדיין פקודות, הכוחות, המג"דים נפגעו, ובעצם כוח הפיקוד והשליטה די נפגע במהלך הזה של חטיבת גולני. הכוח של הצנחנים, כפי שתוכנן, הכוח של נדל הגיע בעצם עד למוצב או קרוב למוצב, ואז הייתה החלטה שלנו לא להיכנס פנימה ולתת לגולני להיכנס למוצב בגלל הבעיה המורלית שלהם והנפגעים. מחיר כבד מאוד שולם על הנושא של כיבוש מוצב החרמון. ייתכן שניתן לעשות את זה אחרת, אני מניח שאפשר היה לעשות את זה אחרת. ההליכה של גולני הייתה בעצם מלמטה למעלה בדרך הקשה של המסולעת שנמצא עם כוחות קומנדו סורים מאומנים ששכבו שם והמתינו, ונדמה לי שיכולנו לעשות את זה הרבה יותר טוב ולא בדרך הקשה כפי שהיא נעשתה, אבל כמו בהרבה מלחמות גם זה ייזכר כאחת הקרבות ההירואיים, אבל תמיד כשקרב הוא הירואי תבדוק כמה נפגעים יש לך ואם זה המחויב המציאות. דיברנו עד עכשיו על הבלימה, דיברנו על האפשרות שבו אין בעצם כוחות סורים בתוך רמת הגולן או ברוב שטחי רמת הגולן. הכוחות בהחלט מרגישים בטוח עכשיו ויש החלטה על ניצול הצלחה. לפני שעושים את זה, קודם כל חכה קורא אורי שמחוני ולי ואומר, חבר'ה, מישהו צריך להחליף את גולני, מח"ט גולני. באופן טבעי הייתי בטוח שהוא יבחר בי, מפני שאני הייתי מג"ד בגולני, הוא לא היה בגולני, הוא היה באגוז, שהייתה אז יחידה פיקודית, ואני הכרתי את המפקדים וכדומה, וקוטי בהחלט הרגיש נוח, אבל התלבט אומר למנחם, תשמע, שהוא ייסע לשם, אני רוצה שאתה תמשיך הלאה פה כקצין אג"ם, ויהיה בסדר. ואכן אורי הולך להחליף את אמיר דרורי בחטיבת גולני, ואני נשאר לבד קצין אג"ם פיקודי, בהחלטה שלנו לנצל הצלחה בעקבות המלחמה שהייתה. ואכן הכוחות מתחילים להיכנס, מגיעה דיוויזיה עיראקית מפורסמת, ומה שנראה כבר שאנחנו ללא כוחות רציניים מולנו, הסתבר שגם הכוחות הסורים עדיין יש להם עתודה די גדולה, ויותר מזה פתאום אנחנו רואים דיוויזיה סורית שנמצאת מולנו בלחימה. הלחימה נעשתה יותר קשה, כוח של יוסי בן חנן נפגע והוא עצמו נשאר תקוע והיה צריך לחלץ אותו, ואכן הכנסנו כוחות מיוחדים לחלץ את יוסי בן חנן ואת השאריות שהיו במקום הזה,
ובינתיים הכוחות נבלמו, נעצרו היכן שנעצרו, לא המשכנו. הגענו למסקנה שאנחנו הגענו למצב שבו תותחים מסוגלים לירות על דמשק, ובזה היה נקודת הציון שאכן אפשר לעצור. אנחנו הגענו למצב שבו התותחים יכולים לירות על דמשק. חיל האוויר תוקף בדמשק, פוגעים בכוחות שלהם, ואנחנו מגיעים להפסקת אש במצב שבו אנחנו נמצאים מעבר לקו הכחול שהיה לנו ברמת הגולן, נמצאים בתוך השטח, כבשנו שטח של הסורים, וההחלטה הייתה להפסקת האש, ואכן אנחנו נכנסנו להפסקת האש. התחילה התארגנות מחדש, גדולה מאוד, קודם כל לשקם את המוצבים, מאחר ואתה היית בדחפורים פעם בצבא, אז החליטו להעמיק מחדש את מה ששכחנו לעשות לפני זה מספיק טוב, את תעלות הנ"ט, שעכשיו כבר היה רק לקראת עתיד מסוכן והיה ויקרה. הייתה ניהול ארוך מאוד של ביטחון שוטף, בוא נקרא לזה, בכל מיני מקומות, לנקות, לסרוק, לוודא. סך הכל זו הייתה מלחמת התשה ללא התשה רצינית בתקופה הזאת, אבל כוחות נשארו הרבה בשטח, והמלחמה התארכה, והיה צריך להתחיל לפזר ולשחרר כוחות, ואכן זה מה שקרה בשנת 74. בתחילת 74, ואנחנו בעצם התחלנו את המלחמה ב-73, הייתה אז המלחמה השנייה הכי ארוכה אחרי מלחמת השחרור. היא נהייתה בסוף היום מלחמה קטנה, קצרה מול המלחמה של היום, אבל זה סיפור אחר. אני בשלב הזה מתמנה למח"ט חטיבת החי"ר של רמת הגולן 820. החטיבה הזאת מתארגנת במקום להחליף חלק מהכוחות, אבל היא חטיבת מילואים, גם היא משתחררת, וכשהיא משתחררת אני נקרא ללכת לעשות הסבה לשריון, ואני שמח לעשות הסבה לשריון, ואני בעצם עובר מהנושא של החי"ר לעולם חדש, עולם של שריון, עולם מקצועי מצד אחד, עם רגישויות שונות, עם סגנון אחר, אבל מלא תוכן ומלא עם ביטחון של יכולת הכרעה של כוחות שבזכותם הרגשנו, העם הזה ניצל במלחמת יום הכיפורים, ודאי בדרום, אבל גם ברמת הגולן. אני את ההסבה הזאת לשריון, אני מתחיל בערך בשנת 75, מצטרף אליי עכשיו להסבה אמיר דרורי, שכבר עברי, ועוד בחור שהיה מג"ד 13, והמצחיק היה שהיינו 3 מג"די 13 אחד אחרי השני. אלוש שהיה מג"ד 13, שאמיר החליף אותו, אמיר דרורי שהיה מג"ד 13 ואני החלפתי אותו, כך ששלושתנו היינו שם, והתחלנו לעשות הסבה מאוד ארוכה, מאוד יסודית, והתחלנו מרמת הצוות ומקצועות, אחר כך את הצוות ואחר כך מחלקה, הצטרפנו לקצינים, לקק"ש, והיינו בסיני ועשינו את כל התרגילים. למדנו כמה דברים שלגלגנו בזמנו על השריונרים, ואז הסתבר לנו שאנחנו לא הבנו על מה אנחנו מדברים. תמיד אני זוכר שהיה אחת הפעולות שהיה ממלחמת ההתשה, כשהייתי מג"ד 13, לא סיפרתי, נכנסנו עם חטיבה, עם הכוח של שריון, קלחת קראו לזה, לדרום רמת הגולן, לעשות שם פעולה, והמח"ט שהיה אז, שהיה בריל, ביקש שאני אשים על הטנק
קצין שיוביל את הטנקים. אמרתי לו, תגיד לי, אתה מדבר ברצינות? אני אשים על הטנק שנוסע, אני אשים קצין שישב ויכוון אותו, מה, אתם לא מסוגלים ללמוד את השטח ולדעת וכדומה? הוא אמר, תשמע, זה קשה וזה... זה לא שהייתה הצעה שלו כל כך חכמה, כי אני מניח שהכל ירי היינו מאבדים את האנשים האלה. אבל על כל פנים, אז התחלנו לזלזל ביכולת להגיע למקום. יותר מזה, לא סיפרתי שנכנסתי לפעולות בדרום הר חברון, עם תחת פיקוד של חטיבה 7, שצ'יץ' היה אז מח"ט 7, והיה את... לא חשוב, היה סמח"ט של חטיבה 7 לדרום הר חברון, והחבר'ה שם לא ידעו בדיוק איפה הם נמצאים, ואנחנו כל כך התרשמנו מהידע של החי"ר והזלזול באנשי השריון שהם לא מכירים שטח ולא שולטים. כשעשינו את ההסבה בסיני, אז יצאנו, והיה מממצ'יק צעיר על הטנק ונתן לכל אחד מאיתנו כל פעם להיות בתפקיד כזה או אחר, תותחן, נתנו לנו פקזים כמה שרצינו, ואנחנו נוסעים ותשתים וכל מה שאתה רק רוצה, והשעה בלילה ובסוף בשעה 12 או 11 וחצי, אומרים אוקיי, חוזרים לבסיס. חוזרים לבסיס, איפה הבסיס? חושך מצרים, אתה בכלל לא יודע איפה היית, איפה נסעת. הסתבר לנו שלנווט עם הטנקים זה סיפור מן ההפטרה, ושהנושא הזה מחייב אמצעים ולעקוב אחרי הדברים האלה הרבה יותר ברצינות, ושהשריון שלו כוח אש עצומה ומיגון ושריון, אין לו אמצעי ניווט כמו שצריך, ואנחנו מדברים על היום שיש לנו כבר אמצעי ניווט, שאני מפחד שאנשים כבר שוכחים לנווט בלי אמצעי ניווט, אבל היום הבעיה הזאת נפתרה. אז הסתבר לנו למה אנשי השריון היה להם קושי בניווט, כשאתה נמצא בסיני או במדבר או במקומות כאלה, בלי תוואי קרקע, להגיע לאיפה שאתה רוצה להגיע, ולפעמים נכשלים בדרך. היה לנו את החמשים, מה שקראנו להם, שהם היו על ג'יפים והיו סיירים והם נבטו. אז היו סיירים ונבטו בגלל הסיבה הזאת. יחד עם זה לא תמיד היה את הג'יפים, ולפעמים גם אי אפשר היה להיות עם הג'יפים בגלל קרבות הלחימה שבו היו צריכים לעשות. אבל בסך הכל אין ספק שהשריון היה מי שהוביל את הביטחון ואת ההצלחה של צה"ל במלחמת יום הכיפורים. בהצלחה, בואו נקרא לזה, לבלום את הכישלון של מלחמת יום הכיפורים ולהגיע לאיפה שהם הגיעו, יחד עם כוחות אחרים כמובן, אבל השריון את חלקו תרם ונתן, ולדאבוני גם שילם מחיר אדיר. אני מבין שאתה עושה הסבה מלאה לשריון מבחינת טנקאות, כלומר עם מקצועות, צמ"פ, כמו שאמרת. איפה אתה עושה מה שנקרא הפעלת הכוח, לימוד של הפעלת הכוח? אחרי שאני גומר את ההסבה הארוכה הזאת, אני מתמנה להקים חטיבת שריון חדשה 459. הפעם השנייה שאני הולך להיות מח"ט, הפעם של שריון. אני מקבל בנושא הזה יוצאי חטיבה 7 למקום, גדוד של בני ישיבות. פעם ראשונה נדמה לי שיש גדוד שלם כזה, ועוד גדוד מסיני שהיה שייך בזמנו לאסף יגורי שנפל בשבי, אסף יגורי שנפל בשבי, ושאריות הגדוד הזה, ביניהם היו שני מ"פים שאני מיניתי אותם, אחד למג"ד ואחד מיניתי לסמג"ד שלו. המג"ד זה היום הוא גדול המבקרים של מדינת ישראל, של צה"ל בנושא הזה, שזה את יצחק בריק, והשני זה כהן שהוא היה אחר כך מנכ"ל, איך זה נקרא, של הוא היה עצור רגע. ועמיקם כהן שהיה סמג"ד, מיניתי אותו כסמג"ד. עשינו הסבה של הגדוד עכשיו, הקמה של הגדוד ברמת הגולן,
הייתה הקמה די ארוכה, עשינו החלו מפלוגות, גדודים ותרגיל חטיבתי, והייתי גאה בהקמת החטיבה של חטיבה 459. לאחר הקמה של 459, כמובן הציפייה הייתה להיות מג"ד של חטיבה סדירה. מתפקיד של מח"ט לעבור להיות מג"ד של חטיבה? מח"ט של חטיבה סדירה. מח"ט של חטיבה סדירה, להיות מח"ט של חטיבה סדירה. היה התלבטות בין מח"ט 7 למח"ט 459, 4 ירמוב זה 1, אלה שתי החטיבות הסדירות. וכמובן שפה היה מאבק אדיר של מוסא פלד שהיה קצין שריון ראשי, הוא היה נגד שיתנו את חטיבה 7 למוסב במושגים, גם אז היה כבר בנושא הזה, וההחלטה הייתה שנלך לחטיבה 401. קיבלתי את חטיבה 401 בסיני, פיקדתי עליה כל התקופה של הפרדת הכוחות? עד הפרדת הכוחות, עוד לפני זה. והייתי מפקד החטיבה. כשגמרתי להיות מפקד החטיבה, הדבר המפתיע, לקחו אותי להיות מפקד ראש חטיבת המבצעים של הצבא. דבר שהוא תמיד היה אחרי תפקיד של מפקד אוגדה, ופה החליטו שאני אבוא להיות מפקד, או אז קראו לזה ראש אגף מבצעים, אז לא היה אגף מבצעים, טעות תמיד, היה ראש אג"ם וחטיבת מבצעים או רמ"ח מבצעים. ראש אג"ם היה ראש אגף מטה בעיקרון שלו, סגן הרמטכ"ל, זה היה קוטי. הוא הציע לי לבוא להיות רצה, שאני אבוא להיות רמ"ח מבצעים. באתי להיות רמ"ח מבצעים למטה הכללי, עולם חדש, עולם אחר, ופיקדתי על קבוצה נפלאה של קצינים ואנשים שעובדים יום ולילה, ערנים כל הזמן לנעשה בגבולות ישראל, מגיבים ומכינים דוחות אינסופיים לאלופים ולמטה הכללי כל בוקר. עבודה קשה, סיזיפית, מעניינת, ואתה בעל השפעה דרמטית על הנעשה בתוך הצבא, אולי התפקיד המרתק ביותר כקצין מטה, להערכתי, שיש בתוך המטה הכללי. מה אהבת יותר? פיקוד או קצין מטה? קודם כל רק פיקוד, אבל אני לא רציתי להיות סגן למשל. כל פעם שהייתי יכול להיות, שרצו שאני אהיה סגן, אני העדפתי להיות קצין אג"ם למשל. אז זה נכון היה בגולני, זה נכון היה במקומות אחרים, על אף שהסגן בדרך כלל הוא תפקיד יותר בכיר והוא בדרך לתפקיד. אני תמיד אחרי תפקיד עברתי לתפקיד הפיקודי הבא, כך שעברתי את כל התפקידים של מ"פ, קמב"ץ, קצין אג"ם, מג"ד, אג"ם מבצעים, מפקד אוגדה. באופן טבעי אני החלפתי את תפקידי המטה תמיד בתפקידי פיקוד שרציתי ושאפתי להיות. יש הרבה שלבים בתפקידים האלה שאתה מתלבט אם אתה רוצה להישאר בצבא ואם אתה תישאר בצבא. אנחנו דילגנו על כל השלב הזה. זה נורא מעניין. אני אף פעם לא שאפתי ולא חלמתי על להיות איש צבא קבע ולהיות בקבע כל חיי. מה שריתק אותי זה התפקידים שכל פעם הציעו לי שמשכו אותי לעשות, וכולם היו תפקידי פיקוד, פרט אולי לרמ"ח מבצעים וקצין אג"ם גולני. כל השאר, תפקידי הפיקוד שכל פעם הציעו לי, השאירו אותי לעוד נתח זמן בתוך הצבא. לא חתמתי לתקופה ארוכה, כמו שהרבה קצינים שלא חתמו לתקופה ארוכה, מפני שלא רצינו להתחייב יותר מדי. בדיעבד, כל תפקיד שעשיתי, נהניתי ממנו, גם תפקידי המטה שביצעתי, לא רבים כאלה.
יש הבדל בין תפקידי מטה ברמת המטה הכללי ובין תפקידי מטה ברמת היחידות הכפופות הנמוכות. ברמת המטה הכללי, קצין מטה כמו רמ"ח מבצעים, רח"ט מבצעים, הוא תפקיד C. אתה שולט באמת על כל האירועים, הסודות של המטה הכללי. אני זוכר כשלקחו אותי לסיור ראשון, זה היה יחד עם רפול. רפול ואני הגענו למטה הכללי ביחד. אני לרח"ט מבצעים והוא לסגן הרמטכ"ל. ולקחו אותו לסיור, להראות לנו את כל סודות המדינה. וזה באמת היה מרגש, אתה פתאום רואה את העוצמה של המדינה שהיא לא ידועה ברמה של תפקידי הפיקוד שאותו עשית, אפילו לא ברמת הפיקוד, לפעמים לא ברמת הפיקוד של אלופים וכדומה. ואתה רואה את העוצמה הזאת של צה"ל ואתה חוזר עם ביטחון עצמי שאנחנו ננצח תמיד, גם אם זה במחירים קשים, אבל יש על מה לסמוך. אתה מקצה כוחות, כל הזמן אתה מקצה כוחות של ביטחון שוטף, כמה גדודים יהיו בכל מקום, כמה יחידות יגנו על כל גזרה, כמה כוחות בכוננות לביצוע חדירות, התקפות, פעילות ביטחון שוטף. אתה זה שמעורה בפרטים הכי קטנים של הצבא ובהחלטות הכי גדולות של הצבא. בתקופה הזאת ביצענו די הרבה פעולות, והפעולות בעיקרן היו או דרך סיירת מטכ"ל שביצעו הרבה פעולות בסגנון ובצרכים שהם שלהם לנושא הזה, או פעולות של יחידות לוחמות כאלו או אחרות, והתכנון שלהם, האישור שלהם והביטחון השוטף שנמצא בתוך התחומים האלה היו ללא הגבלה. אני זוכר שהיו לי ויכוחים קשים מאוד עם ינוש למשל. ינוש ואני היינו ביחד בפום, והיינו ביחסים מצוינים עם הרבה הערכה הדדית. אבל ינוש היה איש די פרוע במרכאות, והוא היה מגרה את המטה הכללי כשהוא היה אלוף פיקוד לבצע פעולות. ירו באיזשהו מקום, הוא מיד היה מסתדר לעשות פעולת תגמול. תמיד הוא רצה להגיב. ואני ביקשתי שזה מתוכנן, שיהיה באישור ושיהיה על בסיס של סדק נכון, בלוח זמנים סביר. ויאמר לזכותו שהוא היה גורר את הצבא לבצע את הדברים, אבל זה לא סתם הוא גורר, הוא היה ביחסים מיוחדים עם רפול. והוא היה גומר עם רפול בשקט לבצע דברים מסוימים, וכשאני הייתי מתלונן, רפול היה משחק את התפקיד שהוא נוזף בינוש, אבל ראש אמ"ן אמר לי תמיד, מנחם, אני יודע בדיוק הוא התחיל, ותמיד מי התחיל ולמה התחילו וכדומה, וינוש אמר לי תמיד, מה אתה רוצה מחיי? אני לא יודע, מה אכפת לך של מה שאנחנו עושים? הוא היה לא יכול לקבל מרות של המטה הכללי, ואת המרות של המטה הכללי אתה צריך לקבל, כי אחרת הצבא מאבד כיוון. והתפקיד של רמ"ח מבצעים, כמו של אמ"ן וכדומה, זה לבצע פעולות נכונות בזמן הנכון, עם הסדק הנכון, ושלא ניגרר ונטעה, ושבפעולה מסוימת אחר כך אתה צריך להפעיל הרבה כוח לחלץ את האנשים, או לצאת משגיאות שעשינו. ובין השאר את התפקיד הזה ביליתי כרמ"ח מבצעים תקופה מאוד ארוכה. כל הפעולות שהיו בלבנון בזמנו היו דרך הנושא הזה. אני תמיד האמנתי בכוחות המבצעים, וכוחות המבצעים היו בעיקר צנחנים וגולני בפעולות האלה של לבנון. לבנון הייתה אזור שבו אני התחלתי להכיר אותם כמג"ד או אפילו כמ"פ, אבל כמג"ד במיוחד, ואחר כך כמח"ט, אחר כך כמפקד אוגדה, ואני אגיע לזה עוד מעט,
ובעצם לבנון הזאת מסתבר לי לא יוצאת מתוך הלקסיקון ומהסיטואציה הישראלית והצה"לית שלנו גם היום. בקיצור, אחרי רמ"ח מבצעים, אני מוניתי להיות מפקד אוגדה 162. 162 זו התפארת של האוגדות יחד עם אוגדה 36, בלי לקחת לאף אחד חלק מהנושא הזה וגם לא את אוגדות נוספות שהיו, אבל היא הייתה אוגדה סדירה שבזמנו היא הייתה גם אחראית על בית ספר לשריון בטליק וכדומה, אבל היא הייתה אחר כך אוגדה סדירה שכללה את החטיבות הטובות של הצבא, והתקופה שאני נופל להיות בזה היא תקופת כוננות, שוב פעם עם הנושא של הפתח ועם התקופה של לבנון. הפתח מתגבר בלבנון, מבצע פעולות משם. יש מלחמת אזרחים בלבנון בין הדרוזים והסורים והמוסלמים, והתקופה הזאת היא תקופה שבה יש לנו איש שמחפש את ההחלטה לבצע פעולה מנצחת בלבנון, וזה אריק שרון, שהוא שר הביטחון באותה תקופה. יש לנו את ראש הממשלה מנחם בגין, רפול רמטכ"ל, מין הרכב מאוד לא מאוזן, הייתי אומר, בין האנשים האלה, בין בגין, רפול ואריק. ואנחנו מפקדי האוגדות, אני אחד מפקדי האוגדות 162, ואנחנו מעלים אותנו, אני בינתיים כמפקד אוגדה, יש לי את חטיבות הטנקים שלי, אבל בנוסף לחטיבות הטנקים יש לי את האחריות על בקעת הירדן. אנחנו יושבים בבקעת הירדן, ובשלב הכוננות ובשלב המהומות שיש לנו בנושא הזה, אנחנו עולים לרמת הגולן, להיות מוכנים בלוח זמנים קצר, במידה ויתאפשר לבצע לחימה בלבנון, כנגד המחבלים וכנגד אולי אחרים. אנחנו נמצאים ברמת הגולן, מחוץ לבסיסים שלנו, עושים אימונים ומקיימים אימונים כל הזמן. אנחנו מתאמנים על מלחמה קצרה ברמת הגולן, או מלחמה ארוכה ברמת הגולן, קצרה בשטח וארוכה בשטח, ואנחנו נכנס על המושגים של אורנים קטן ואורנים גדול, ואנחנו מתארגנים למלחמה הזאת. עולים ויורדים, נמצאים ברמת הגולן. אנחנו לא מבצעים אימונים מבצעים כמו שצריך, אבל לא מבצעים הכשרות, לא שולחים אנשים לקורסי מט"קים, ואנחנו לא נמצאים בהחלפת מפקדי כוחות שהגיעה תקופה. בשלב מסוים ההרגשה היא שזהו, היא רגועה, אי אפשר כרגע, לא הולך לקרות מלחמה בלבנון. אנחנו יורדים מרמת הגולן לבסיסים בבקעת הירדן. אנחנו עושים טקס ביום חמישי של החלפת מח"ט 500 באוגדה שלי, אחת החטיבות. אנחנו שולחים אנשים לקורסי מט"קים, אנחנו מחליפים מפקדי כוחות, מפקד מג"ד ההנדסה, מג"ד קשר ועוד ועוד. וזה ביום חמישי, וכל האוגדה אחרי תקופה מאוד ארוכה יוצאת לחופשה מרוכזת הביתה לשבת. האוגדה יוצאת בשבת, ביום שישי בבוקר לחופשה. עבדך בשלב מסוים נוסע הביתה לתל אביב. יש לי טלפון מאמיר דרורי להתקשר אליו בקווי. בהלכות הוא מודיע לי שאני אתקשר אליו בקווי.
אני נמצא באזור קריית ענבים, בדרך, אני מחפש שם טלפון, בקיצור אני עולה לכיוון מעלה החמישה, מוצא טלפון, אני מדבר איתו והוא אומר לי, מנחם תשמע, נפצע השגריר שלנו בלונדון, ויש החלטה שאנחנו הולכים לכניסה ללחימה, והוא אומר לי, תחזיר את האוגדה הביתה. זה יום שישי, אחרי ששחררתי את כולם, יום שישי, אני מקבל בצהריים את ההודעה הזאת. אני מחליט לעלות לצפון לקבוצת פקודות, לדעת על מה מדברים. אני נותן הוראה להחזיר את הכוחות מהבית, ומזה עוד לא הגיעו, חלקם לא הגיעו הביתה. ואכן אנחנו מגיעים לקבוצת פקודות לצפון. ההחלטה היא שהולכים. אני מקבל את המשימה שלי כאוגדונר, שהמשימה שלי לעלות, לכבוש את לבנון דרך החרדלה על גב ההר לכיוון כביש באר דמשק. עדיין אין לי כוחות. בשבת מתחילים להגיע הכוחות. בינתיים משנים את הרכב הכוחות, כי עדיין לא היה ברור בדיוק מה, אז אני מקבל גדוד אחד צנחנים מילואים, אני מקבל פחות גדוד מגולני, ואנחנו מתארגנים בצפון, באזור גבעת האם, בצפון האצבע של הגליל, נותנים קבוצת פקודות שלי לחטיבות. חטיבה אחת אני נותן לכיוון כביש החוף לאיציק מרדכי, וחטיבה שנייה את איתי, ועוד אני מקבל את חטיבת קקש ומתקים, קורס מתקים וקורס קקש של חטיבת בית ספר לשריון, ואנחנו מוכנים לצאת למלחמה. ביום מוצאי שבת נדמה לי אריק הגיע ושואל אותנו, אתם מוכנים לצאת ללחימה כבר ביום שני? אנחנו כמובן עם חזה נפוח אומרים לו כן. חלק מהכוחות עוד אינם, כוחות מסתדרים ואנחנו יוצאים ללחימה. מסתבר שאי אפשר לגשר החרדלה, ששם אני צריך לעבור, שזה קצת צפון אל מטולה, אי אפשר לפתוח אותו על ידי כוחות החטיבה שהיו שם של מופז, לא שלי. וההחלטה הייתה שאני אנוע בעקבות חטיבה אוגדה 36. אני אעשה סיבוב שלם של כל הצפון ואכנס לכיוון נבטיה דרך אחרי חטיבה, אחרי אוגדה 36. נכנסנו אחריהם, סטינו, נכנסנו אחרי זה לגב ההר והתקדמנו. כשהגענו לכיוון ג'יזין, הפיקוד נתן הוראה שאת בית ספר לשריון, פרט לגדוד אחד, אני מעביר למצנע ככוח מאולתר שהולך לכבוש את ג'יזין. אני משאיר כוח להבטח לגבי ג'יזין. אנחנו נלחמים בדרך במחבלים. אחרי תקופה מאוד ארוכה, אני פתאום יורים לי על הנגמש שאני נוסע בדרך, במקרה הזה של ההר בלילה, אחד אחרי השני במרחק של בערך כלי שישי או שביעי בשיירה, על מנת לוודא שאנחנו נמצאים, ופתאום יורים לך לנגמש, ואתה רואה את זה כמו פוגעים לך בנגמש ואתה יורה. מתחיל לראות עם הרובה מחדש שנמצא עליך, כמפקד אוגדה, זה כבר מזמן לא עשיתי את זה, והמשכנו הלאה אחרי הלחימה בנושא הזה. כן פגענו, לא פגענו, אני אפילו לא יודע, אבל הופסק הירי והמשכנו הלאה, וכך בעצם התחילה מלחמת לבנון הראשונה על כוח אוגדה 162. המלחמה החלה עבור אוגדה 162. המלחמה הזאת הייתה המלחמה הכי מתוכננת, הכי הרבה זמן התכוננה למלחמה הזאת, ולמרבית הפליאה בוצעה בהפתעה גמורה של הרכבי כוחות, נתיבי חדירה והחלטות בביצוע שלה. למה?
הבעיה הראשונה היה בעצם גנבת דעת, בעיקר על ידי אריק, שהוא לא חשב רגע אחד אפילו על לדעתי, אני לא דיברתי איתו על זה, על ביצוע אורנים קטן. החלטת הממשלה הייתה על אורנים קטן. בעיקרון היה ליטני, לא חשוב בנושא הזה איך הגדירו את זה, 40 קילומטר, זה מה שהוגדר בממשלה. לנו לקוחות לא אמרו אף פעם, אבל ידענו מה אמרו ומי אמר למי וכדומה. אבל אני אתן לך דוגמה. בישיבת עם מפקדי האוגדה, עם אריק שרון לקראת היציאה ללחימה, זה היה ביום שני בערב או ביום ראשון בערב אני חושב, עם מפקדי האוגדות, מציגים את התוכניות בזה, והוא אומר, חבר'ה, במילים האלה, חבר'ה, אי אפשר לסמוך על הממשלה, הוא שר הביטחון. מה שאומר עכשיו ודאי לא נאמר ולא נכתב. והוא אומר, אנחנו הולכים ולהיות מוכנים שאנחנו הולכים הכי צפונה, ויכול להיות שגם ניכנס לסוריה מכיוון לבנון. אנחנו צריכים להיות מוכנים עד הסוף. אבל הפקודה היא, אסור לנו להתנקש או להתקל או להילחם עם כוחות סוריים בשלב ראשון. אני זוכר שאני אמרתי לו, תשמע, אני הולך ישר, עד הון, על כוחות סוריים שנמצאים באזור ג'יזין ובאזור של הכניסה הזה. עמוס ירון בנחיתה מגיע גם כן לכוחות סוריים ישר בהתחלה, אז מה עושים? לא יורים עליהם? הוא אומר, עזוב אותי, תראו עליהם, הכל יהיה בסדר. אז זה הפקודה שקיבלנו בתדריך שהיה עם אריק. לא שמחנו אגב, מאוד כעסנו על הדבר הזה, של הצורה שבה הוא הציג את זה, שיש כוחות סורים אבל לא יורים עליהם, והחלטת הממשלה לא לירות על הסורים בהתחלה. כך יצאנו למלחמה קודם כל. ב' הכיוונים ששם האוגדות ייכנסו ללחימה שונו. אני הייתי צריך בהתחלה בפקה. אפשרות אחרת הייתה ללכת בגב ההר, ובסוף הלכתי על גב ההר, אבל כוחות החי"ר שהיו לי, בצדק רפול אמר, מה שמדאיג אותי בניגוד למה שאריק אומר, זה המחבלים, לא הנושא הסורים. אז הוא רצה שכל הכוחות שינצחו ושיהרגו ושיצליחו, יהיה לאורך ציר החוף כנגד הנושא של אש"ף באותה תקופה. הורידו לי את הכוחות, היה צריך לי חטיבת צנחנים, ת"פ שלי, מה שהיום נראה זה 551, אבל לא חשוב, חטיבת צנחנים מילואים, השאירו לי גדוד. היה צריך להיות לי גדוד 17 של בית ספר לשריון, העבירו אותו למישהו אחר. הייתי צריך לבצע הנחתת כוחות, לפי סיכום מראש, הנחתת כוחות, על מנת לחבור אליהם, ולא שלהילחם כל רגע על כל דבר. ביטלו את הנחתת הכוחות, כי אפשר להנחית כוחות, יש כוחות סורים בשטח, ואתה עלול להילחם בסורים. התוכניות התחילו להשתנות בתוך הדברים האלה, ואנחנו בסיכומו של דבר, הגענו בלחימה, להרבה מאוד שינויים שלא היו מחויבי המציאות והיו מתוכננים והיה צריך לשנות תוכניות, אבל הלחימה בוצעה. בשלב יותר מאוחר של הלחימה הזאת החליטו על הפסקת אש, אבל אף אחד לא רצה כנראה שאכן נקיים הפסקת אש. אני זוכר סגן שר הביטחון מוטקה ציפורי היה אצלי באוגדה, כאשר הממשלה החליטה על הפסקת אש יחד סוכם עם הסורים. ואני קיבלתי הוראה לבצע מה שנקרא סחילות. סחילות היה מונח צבאי חדש של אריק שרון. כל פעם לנסות לגנוב קצת עד שהם יורים, ואז אנחנו נעצור, אבל לראות ולראות מה אפשר להשיג. והוא אמר לי, אתה לא רשאי, אבל אני לא מתערב לך בהחלטות, מוטקה ציפורי. אבל הוא רץ לממשלה לדווח את זה בממשלה.
אז כל פעם אמרו לנו עצרו, וככה 3 ימים התקדמנו קצת, עצרו אותנו, התקדמנו קצת, עצרו אותנו. בשלב מסוים אנחנו נפגשים עם אריק, ואז הוא אומר לנו, מה פתאום עצרתם? אז אמרו לו, זה הפקודה, ורפול אומר, אני נתתי את הפקודה, מה אתה שואל בזה? הוא אומר, אף אחד לא היה צריך לעצור, הייתם צריכים להמשיך להתקדם, להגיד שאתם לא שומעים את הפקודות לעצור, ולהמשיך הלאה. ככה אני תמיד פעלתי. עכשיו, זה היה אריק, בכישרון שלו, ביכולת המנהיגות שלו, אבל בחוסר המשמעת שלו, הלאומית והצבאית בנושאים האלה, אבל יאמר לזכותו שהוא היה הרוח החיה שתרמה לצה"ל בהרבה מאוד תחומים. אנחנו את המלחמה הזאת שם, אני אגב לא הגעתי לכביש ביירות דמשק שרציתי בשבוע הראשון, החליטו על הפסקת אש והודיעו לי על הפסקת אש ולא הצלחתי לצאת לכביש ביירות דמשק, דבר שמאוד הפריע לי, אבל המשכנו על את הקרב דרך כיוון אחר והגענו כעבור שבוע אחרי זה לכביש ביירות דמשק ולעלי ולכל המקומות האחרים דרך כיוון אחר עם העוצמה שהייתה לנו פלוס חטיבת גולני שצורפה אליי. מנחם, אתה מפקד אוגדה, אתה בשטח, יש תוכנית, אורנים גדול. אתה מספר לי על אריק שרון, על רפול. מה הרגשת? אריק שרון הוא שר הביטחון או הרמטכ"ל על? אין ספק שאריק שרון היה רמטכ"ל על, הוא היה שר הביטחון, אבל הדומיננטיות שלו וההשפעה על הצבא וגם בדיונים מול רפול היו מעוצמה, גם של רפול היה פעם פקוד שלו, גם בזה שהוא מבין כל דבר שעושים בתוך המערכת הצבאית, והתחושה שלו שהוא צריך להיות מעין מאזן בין הדרג המדיני ובין האמונה שלו איך הצבא צריך לפעול. רפול שהיה אגב מאוד איש הגון, הוא התקן את כל פעם שהיו לו ויכוחים, אני יודע אחר כך בדיעבד, התקן את ראש הממשלה וגם לפעמים אפילו התלונן על הדברים השנויים שיש עם אריק, אבל הוא, מה שראש הממשלה אמר לו, הוא דאג לבצע ולהוריד את הפקודות כלפי מטה, כלפינו מפקדי האוגדות. הוא היה רמטכ"ל מלא לגבינו, אבל אריק היה בכל זאת רמטכ"ל על בהשפעה ובתפקוד ודחיפה לאיפה הולכים. המלחמה הזאת היא מלחמה שבסוף הגענו לכל היעדים והמטרות. היה לנו שם את הברוך של סבא ושתילה שעשו אותם הכוחות הנוצרים. אמיר דרורי ידידי וחברי זכר צדיק לברכה, באמת צדיק, היה איש מפקד לתפארת, אבל הוא היה די מרובע והיה מבצע פקודות כהווייתן, ואמרו לו בנושא הזה של לאפשר לכוחות להיכנס, לכוחות הנוצרים להיכנס לסבא ושתילה. עמוס ירון היה שם מפקד האוגדונר שהיה באותה גזרה. אני נתתי כוחות מהחטיבה שלי, מהאוגדה שלי, חטיבה שהייתה באותו מקום, להיכנס, להבטח ולהילחם באותו מקום. הייתה פרשה מאוד ידועה של אלי גבע שהיה מח"ט אצלי בחטיבה, אבל החטיבה, העברנו אותה ת"פ, אמרתי לך בהתחלה, לכביש החוף, בהתחלה לעמוס ירון, ואחר כך היא הייתה של הפיקוד שם. היא הייתה באותו מקום. אלי גבע לא רצה להיכנס לביירות, וכשהוא הרגיש שהוא לא רוצה להיכנס לביירות אבל אף אחד לא שומע אותו, הוא בא אליי. אני הייתי באמצע קבוצת פקודות של כניסה לביירות והבטחת הגזרה מול הסורים. החלוקה הייתה שאני משתלט על עלי
ובולם מול סוריה, והכוחות האחרים נכנסו לתוך ביירות. ואני הולך מעלי עד למרכז, מה שנקרא מוזיאון, בתוך ביירות. אלי גבע, שהיה צריך ללכת יחד עם עמוס ירון, והוא היה בת"פ שלו, החליט שהוא לא נכנס כמפקד לתוך ביירות. הוא בא אליי, ואני באמצע קבוצת פקודות, אבל הוא מסמן לי בידיים שהוא מוכרח לדבר איתי במיידי. אני עושה הפסקה, ואז הוא מספר לי את מה שהוחלט מבחינתו. אמרתי, אתה עושה טעות, אתה לא יכול לעזור את החטיבה שלך בגלל שאתה מחליט שזה לא נכון, בגלל שזה לא מוסרי, בגלל מה שאתה מחליט. זה אתה לא יכול לעשות. הוא אמר לי, מנחם, אני לא יכול לפקד על החטיבה בכניסה לביירות. אמרתי לו, תחשוב טוב, אתה תיזכר לדיראון בנושא הזה. הוא אומר לי, אני ביקשתי אישור לנסוע להתייעץ בעורף. נתנו לו, עמוס נתן לו לנסוע להתייעץ. הוא חוזר והוא אומר לי, התייעצתי עם אבא שלי, שהיה איש נחמד ויקר, ודיברתי עם עם מי שהיה, אז היה לפני זה סגן הרמטכ"ל, עם טליק, שהוא היה די בן טיפוחו של טליק. אמרתי לו, מה אמרו לך? אמרו לי שאני לא עושה נכון, אבל תחליט מה שאתה רוצה. משהו כזה שנתנו לו באיזשהו מקום, לא עידוד לו לעשות את זה, אבל לא לחמו נגדו בכוח שהוא לא יעשה את המהלך הזה, והוא החליט שהוא לא מפקד על הכוח. המניעים היו מוסריים, לא אסטרטגיים, טקטיים, היו מצפון. המניעים שלו, שאף אחד לא יכול לבדוק אותו לעולם, היו פעם אחת בהגדרה מניעים מוסריים שכניסה לביירות נהרוג המון אזרחים, והטענה השנייה של חלק מהלוחמים זה היה שהוא פשוט פחד. היה לו כבר לפני זה תחושה, פעם אחת מצב שהוא החליט לא להוביל את הכוח אלא להיות קצת מאחור, כך הם טענו. הוא לא היה אצלי אז אני לא יכול להעיד בדבר הזה. רפול לקח את הדברים האלה והפך את זה שכל הסיבות שהוא לא רצה, זה הוא פחד באופן אישי. יאמר לזכותו שהוא אמר אז לרפול, כשרפול אמר לו את הדברים האלה, הוא אמר לו, אני מוכן להיכנס כלוחם, לא להיכנס כמפקד חטיבה, על מנת להוריד את הסיבה הזאת מעל התיאורים. הוא אמר לו, אני מוכן להיות נהג הטנק הראשון ולא המח"ט. לא, אני רוצה להיות לוחם, להיות טנקיסט בנושא הזה. הוחלט שהוא יעזוב את החטיבה, הוא הפך להיות באמת לסמל של מאבק ציבורי פעם אחת, ויכוחים צבאיים פעם שנייה. אגב, לפני שהחלטנו להיכנס לביירות, בקבוצת הפקודות שהייתה של הפיקוד, של פיקוד צפון, הוא אמר שהוא חושב שזה יהרוג אנשים מיותרים וכדומה, והתנפלו עליו. אני הגנתי עליו, אמרתי, חבר'ה, אני שמח שהוא אומר את זה, כי צריך לבטא את עצמנו מה שאומרים. אני חושב שאם הוא אומר את זה, אני מוכן לעמוד מאחוריו בנושא הזה, אבל אחרי שהתקבל החלטה, אנחנו הולכים ומבצעים את מה שיוחלט. זה מה שהוא לא יכול לעשות. אבל היה דו שיח כזה. זה לא היה out of the blue sky. הנושא הזה יישאר לוויכוח מאוד ארוך. אני בטוח שכל מי שרוצה להציג את הבעיה המוסרית, מאוד מאוד מעריך את הדבר הזה. כל מי שרוצה להציג את הבעיה הצבאית ואת העוולה שהוא עשה לחטיבה שלו ואת
היא החלטה לא נכונה צבאית, אני מרשה לעצמי לומר, יישאר בדעתו גם בהמשך. אבל זה גם כן ליווה אותנו. הוא היה שייך לחטיבה, לאוגדה שלי מצד אחד, אבל ת"פ, אמנם עמוס ירון, כשזה קרה ושהוא לא רצה להיכנס עם עמוס ירון לאיפה שהיה צריך, הנושא הזה מאוד השאיר פצע בתוך הצבא בתקופה הזאת. אני יכול לעצור פה את הנושא של המלחמה בלבנון, מפני שמאותו רגע, לאחר סבר ושתילה, החלה בעצם בעיה קשה של גוף חדש שקם לתחייה אנטי-ישראלי, וזה החיזבאללה, או הכוחות השיעים ליתר דיוק בלבנון. הכוחות השיעים, אני נכנסתי כאשר הכוחות השיעים בכניסה שלי בדרום זה פיזרו עלינו אורז בשמחה. עברנו דרך הדרוזים שהיו מאוד אדישים אבל בסדר איתנו. נלחמנו לטובת הנוצרים שהיו אנשים עם בעיה מוסרית קשה מאוד, ביצעו מעשים שלא יעשו, אבל אנחנו היינו לצידם בנושא הזה. אני מנעתי בכוח כניסה של הכוחות הלבנונים, נקראו אז, של בשיר וכדומה, לתוך השוף, על מנת להכריע את הדרוזים ולקח מהם את הנשק. שמתי כוחות שלי ומנעתי מהם. הם החליטו להפעיל נגדי, היה לו רדיו טלפון, מה שלי לא היה אז. הוא רצה לצלצל לרפול ולאריק, שאני מונע מהם לבצע את המשימות שלהם. אני יודעתי שהוא לא ייכנס בשום פנים ואופן. דיברתי עם אמיר דרורי ואמרתי לו, אמיר, אני לא אתן להם להיכנס כל עוד אני מפקד השטח. אמיר אמר לי, אני איתך. והצלנו לדעתי את הנושא של הדרוזים, שאגב, כל השייכים שלהם אחר כך באו לברך אותי שמנעתי את הפגיעה בהם, והפכתי להיות גיבור הדרוזים. והם הוציאו את זה גם בספר אחר כך, שאני צריך תמיד להתנצל שזה לא שחדו אותי בשום דבר. הם היו קהילה מעניינת. גם הם די אכזריים שזה קשור לשמור על עצמם, ויכלו לשחוט שם בקלות. אני אומר, לשחוט זה תרתי משמע של כוחות נוצרים, והנוצרים אותו דבר לדרוזים, וזה דברים שהיו בתוך הגזרה, ואתה כמפקד הגזרה צריך למנוע את הדבר הזה שלא יהפוך לך פה פתאום בעיות קשות, אבל אלה הדברים השוליים בתוך המערכת עצמה. אני בשלב מסוים מסיים, כמו תמיד. אני מסיים וכשולחים משלחת של צה"ל להסביר את המלחמה בארצות הברית וקנדה, אני נוסע במשלחת לארצות הברית. במשלחת יש קבוצה די גדולה של לוחמים ושל אנשי מטה של נלחמה במלחמה הזאת, להסביר שאנחנו בסדר ושהיינו לא כצעקתה וכדומה. כשאני חוזר, אני גמרתי להיות מפקד אוגדה, אני מעביר את האוגדה לפיקודו של אמנון ליפקין שחק בלבנון. הוא איש יקר, חמד של בן אדם. היום זה לא בגלל שמדברים על מתים, אלא מפני שהוא היה כזה. ועוד אני בשדה תעופה, אחד המג"דים שהיה, המח"טים, שהיה מח"ט חי"ר של האוגדה שלנו, מודיע לי שהוא נפצע, לקחו אותו לבית חולים, וירמי היה המח"ט. אני אומר לו, תדבר עם אמנון, לא איתי, אבל הוא אומר לי, כן, אני גם התקנתי את אמנון, ואכן הוא נפצע, נשאר נכה ברגל, והוא אחר כך היה מפקד הנחל,
אמנון נשאר שם בתקופה מחורבנת של מלחמה חדשה נגד ההתנגשויות בכל החיילים שלנו וכדומה. אני דילגתי על שלב אחד שאני חייב לחזור אליו. עודנו נמצאים בלבנון, מח"ט 500 שלי יוצא לחופשה ויוצא הביתה. מי זה? זה דורון רובין. דורון רובין מפקד מעולה, הגיע מהצנחנים, הגיע לאוגדה יום לפני תחילת המלחמה, אז הוא החליף את המח"ט שהיה של 500, והוא יוצא הביתה. ואנחנו שמים מערבים כנגד כוחות אש"ף שיכולים להגיע וכדומה. אני נותן לו פקודה לוודא ששמים מערבים, כל מה שצריך. הוא כאיש רציני עושה סיור, ממקם את המערב איפה שצריך, מודיע למ"פ ולמג"ד שהיו שם, מג"ד הנחל והגדוד נחל שהיה כפוף אליו. עושים סיור, ממקמים את המערב, הוא נוסע הביתה. באמצע הלילה מודיעים לי, חטפו את המערב. 6 חבר'ה במערב נרדמו, 3 או 4 אנשי אש"ף הגיעו לשם וכתפו אותם ולקחו אותם בבושת צהלית נוראית. בנושא, אני יורה בינתיים לכיוון הגבול, לאפשרות שניסו לקחת אותם וכדומה, מתחיל להוציא כוחות למקום, אבל זה כבר גוט שפייט, מה שנקרא ברומנית, ובסיכומו של דבר חטפו לנו 6 חיילים, דבר שלא קרה בצורה הזאת לצה"ל קודם. ועל 6 האלה שילמנו אחר כך מחיר עתק של החזרת מחבלים, הרבה מאוד ויכוחים על הנושא הזה, אנשים שלא באשמתם, על זה ששילמו מחיר כזה. הצרה הייתה שמפקד הנחל, מפקד הגדוד הנחל 932 שהיה אצל דורון, החליט לקחת חיילים שהגיעו באותו יום לגדוד, טירונים ממש, גמרו את הטירונות, אבל ישר הגיעו אל הגדוד, שלח אותם להיות החבר'ה שנמצאים שם, למעט המפקד או עוד אחד, אבל בסך הכל היה גוף חלש, לא מוכן של הנחל, בעיקר הטירונים, והבושה הייתה עצומה. אגב, אני הדחתי את המג"ד על זה שהוא החליף את האנשים בלי להבין את המשימה שהייתה לו. הדחנו את המ"פ על זה שהוא לא היה שמר קשר איתם ולא וידא אם המערב תקין, לא תקין וכדומה, ועד שגילו ועד שכל מה שקרה. אבל יחד עם זה, אני אפילו אמרתי לרפול שאני ממליץ לדון לגבי דורון רובין, לקבל החלטה גם לגביו, על אף שהוא עשה לכאורה את כל הפעולות הנכונות, אבל אני אז אמרתי אמרתי לך נדמה לי בהתחלה שהאחריות לא ניתנת לחלוקה, וחזרתי לנושא הזה ואמרתי אם צריך אני מוכן גם שזה ילך עד אליי. בנושא הזה רפול אמר תפסיק לדבר שטויות, לא את אמיר ולא אותך, לא את דורון ולא אותך, והדורון לא אשם בכלום, מה אתה רוצה ממנו? והנושא הזה נגמר ברמה של המג"ד והמ"פ, והאסון של 6 שלקחו אותה. אז זה אירוע נוסף שהיה לאוגדה בלבנון. כן, אני כבר לא שם. אמרתי, נסעתי לארצות הברית לספר על המלחמה. כשאני חוזר, יש בעיה לאיפה אני הולך. ואז יש את שיחות השלום עם לבנון. וממנים אותי לשיחות האלה. ואני מתמנה להיות ראש אגף תכנון של צה"ל.
ואני נמצא בשיחות עם לבנון, שיחות שמתנהלות בשני מקומות, בחלדה, בשדה התעופה בביירות, או במטולה, בכוונה ביצענו שזה יהיה בשני מקומות זהים בדבר הזה. הצוות הישראלי שהגיע לשם, היינו בעיקר אלי רובינשטיין, שהוא היועץ המשפטי, היה את ברשה תמיר, שהיה הנציג של שר הביטחון, הוא היה ראש אגף התכנון של שר הביטחון עד שאני מוניתי, והיה את דייב קמחי, שהיה איש המוסד, ואני כנציג צה"ל. הצד הלבנוני, שלמדנו אותם כבר מזמן, הגיעו 3 אנשים, אחד ששומר על השני. ראש המשלחת היה סורי, האיש נוסף היה, והוא היה סורי נוצרי, איש נוסף היה מוסלמי שייצג את העדה המוסלמית, והשלישי היה שיעי שייצג את העדה השיעי. כל אחד שמר על השני מה אומרים. היה בפיקוח של האמריקאים, משהו שמזכיר קצת את מה שקרה עכשיו. השיחות האלה מתנהלות כמעט 2 או 3 פעמים בשבוע. לקצר את התהליך הזה, הגענו תחת הדרכה של אריק שרון כשר הביטחון עדיין. הוא אומר לנו מה לא לוותר, ולנו התפקיד לשכנע אותו שלא תמיד כל מה שאומר ניתן להשיג בשיחות האלה. רפול היה מנוטרל מהשיחות, אבל התקננו אותו. השיחות האלה נמשכו עד להגעה להסכם מפורסם שנקרא 17 במאי, הסכם לבנון הראשון. אני קורא לו הראשון, ההסכם הלבנון. חתום על ידי כולם, כולל על ידי האמריקאים, גם הלבנונים, גם אנחנו. אני חתום על המפה שהייתה, וחלק מהחתימות על ההסכם. ההסכם עצמו אושר על ידי ממשלת ישראל, והוא היה צריך להיות מאושר על ידי אמין ג'ומאיל, האח של בשיר שנרצח, שהיה נשיא לבנון, על מנת לאשרר את ההסכם. והיינו בטוחים, לא שהיינו בטוחים שהוא יושם בסוף, חשבנו שכן, אבל לא היינו בטוחים. אמין קיבל את הדבר, הם שכנעו אותו להסכים, הוא קיבל מיד הודעה מבשיר מאסד שהתייצב בדמשק, הוא נסע לדמשק. אסד אמר לו, תשמע, אתה לא תישאר בחיים כמו אחיך אם אתה תאשרר את זה. חזר, סיפר לנו, הוא או באמצעות מי שהיה איתו, שהוא שם אותו על הכיסא לשבת 7 שעות, לא נתן לו לקום להשתין, לא נתן לו לעשות שום דבר, והוא היה כבר מותש לגמרי, והוא אמר, אני לא חותם, חזר בחזרה, ואני אומר לכם, אני לא חותם, במקום זה, אני לוקח את המשפחה, ואני נוסע לפריז, ולא היה נשיא באותו רגע בלבנון, אף אחד לא ישרר את זה, וכמובן שההסכם הזה לא קרה. מאוד דומה בכמה היבטים לנושא של היום, למעט דבר אחד, שאז לא הייתה התנגדות של החיזבאללה על ההסכם, או שהם לא הבינו אותו, שהם לא היו מוכנים לזה. הדמות הדומיננטית של השיעים בלבנון חתם והיה מוכן לקבל את ההסכם הזה. אני לא יכול להגיד שפספסנו שם את ההסכם, אני רק אומר כדאי להסתכל בזהירות על ההסכם הנוכחי בנושא. לאחר התפקיד הזה אני ראש אג"ת במינוי מלא. והתקופה הזאת, תקופת עסקאות השלום מצד אחד עם מצרים שמתחילה קצת אחרי זה, ב-54,
השלום שכבר עם לבנון, שקיים ולא קיים, שיחות שאני בקיא בהן, שמתנהלות באיזושהי צורה עם ירדן על הסכמים עתידיים, בניית הצבא מחדש כתוצאה מכל המלחמות שהיו, והגעת אחראי על מבנה הצבא ועל התקנים של הצבא, על הרכב היחידות, על התקציבים של הצבא, ועוסקים בתקציב של צה"ל. מגיע אז החלטה ראשונה של ארנס שהוא שר הביטחון, כי בינתיים אריק הוחלט שהוא לא יכול להמשיך להיות שר ביטחון על ידי ועדת כהן, ועמוס ירון שהוא לא יכול בתפקידי פיקוד ושולחים אותו להיות נספח צה"ל בארצות הברית, ורפול שבמילא כבר משתחרר מהצבא ונתנו לו להשתחרר בלי להטיל בו דופי. מוישה וחצי נהיה רמטכ"ל, ואכן עוסקים בעיקר בנושא של מבנה צה"ל, מחליטים על לשנות את צה"ל באופן דרמטי דרך הקמת מפח"ש, מפקד חילות שדה, על ידי זה שמגדילים ומקטינים את הצבא בכל מיני כיוונים. אנחנו נמצאים בסד"כ אדיר של קרוב ל-4,000 טנקים, ומחליטים להתחיל לצמצם את הסד"כ הזה. אנחנו מקבלים החלטה של ארנס, את החלטת ממשלה לצמצם ב-800 מיליון שקל את תקציב הביטחון. מחייב אותנו לבצע עבודה איפה מצמצמים ומה סוגרים. אנחנו בהמשך סוגרים אוגדה סדירה, משאירים פחות כוח סדיר ובונים את הצבא למשימות עתידיות. המצחיק הוא שאז 800 מיליון שקל נראו לנו כמעט הרס הקיום של הצבא, כאשר שנים אחרי זה התחילו להוריד כמויות הרבה יותר גדולות, כספים הרבה יותר גדולים בנושא הזה, וצמצומים הרבה יותר גדולים של הסד"כ. אנחנו טנקי המרכבה, אני זוכר, אני החלטתי לצמצם את בניית טנקי המרכבה. טליק, שהיה האבא של טנקי המרכבה, החליט שאני פושע ושאני לא מבין, ואיך בכלל אני מתקיים וצריך להשמיד אותו. ובקיצור קיבלו את עמדתי בסוף, להוריד את טנקי המרכבה, והתחלנו להגיד, ירדנו מ-120 ל-80, לא שהורדנו לגמרי, בסוף ירדנו בכלל לכמות הרבה יותר קטנה. זה היה לחסוך תקציב שהוא היה תקציב ענק, גדול על מדינת ישראל. היה גם ניסיון לבנות את המטוס הישראלי הראשון, את הלוי. אני התנגדתי לזה, והתנגדו לזה יותר גם מפקדי חיל האוויר, ובעצם עשינו די שותפות נגד שר הביטחון, ודרך עברי, אביהו בן נון ואני ועוד כמה לא לבצע את הלוי ולהחליט במקום זה לרכוש את מטוסי F-16. החלטה שהייתה קשה מאוד למדינת ישראל, כי מדינת ישראל באמת לא יכולה לבנות נשק עיקרי לבד בהיקפים, בכמויות ובכל הדברים. אז מחר היינו עם טנקי מרכבה וצמצמנו שם את הדבר הזה, אבל זה הנשק העיקרי ביבשה של הטנקים. לא אנחנו נלכת גם לנושא של מטוס הלוי, שכמה שהוא יהיה טוב, המטוס ה-F-16 לא תזלזל בו, וה-F-15 שהגיע אחר כך, והיום אנחנו יודעים מה המשמעות של חיל האוויר, וזה לא נכון שצה"ל יעשה את זה לבד. כאג"ת אנחנו התנגדנו לזה והצלחנו. התפקיד הוא מרתק, תפקיד שמשפיע כמובן על כל הערכים של הצבא, על המיקום של הצבא, על המבנה שלו, על המערכות הנשק שלו בעיקרן.
ואחרי התפקיד הזה, אני בשנת 85, סוף 85, אני מסיים תפקיד ראש אג"ת. אני מבקש לצאת ללמוד בחו"ל. אני מתלבט אם להשתחרר או לא, מבקשים לי לא להשתחרר. יש דיונים על הרמטכ"ל, בינתיים רבין, שר הביטחון. אני ממליץ על אהוד ברק להיות הרמטכ"ל הבא. הוא מתמודד מול דן שומרון. נושא נוראי פרץ בין מוישה וחצי לדן שומרון, שיצא לעיתונות ויצא לציבור על בסיס מעין אשמה על דן שומרון כהומוסקסואל, דבר שהוא לא היה צריך להשפיע על מינוי רמטכ"ל, אבל הוא גרם לזעזוע בתוך הצבא של חלק מהמין לדן שומרון וחלק מהמין למוישה וחצי, ורבין לשמחתי החליט שדן שומרון יהיה רמטכ"ל, לא מפני שתמכתי בדן, תמכתי באהוד ברק, אבל זה היה נראה לי איוולת לחשוב שא' הוא כזה, ואם הוא כזה זה לא הפריע לי בכלל שהוא יהיה רמטכ"ל. אבל זה קרה גם כן באותה תקופה, בסיכומו, לא בסיכומו, אבל תפקיד אג"ת בעצם מסתיים כשאני נמצא בארצות הברית, ומוישה וחצי מבקש ממני להיות בתפקיד נוסף כראש אג"א, או מה שנקרא היום ראש אגף טכנולוגיה, אגף טכנולוגיה ולוגיסטיקה. אמרתי זה נראה לי טוב לגבי לצאת לחיים אזרחיים אחר כך, אבל התנאי שלי שאני אצא ללמוד בארצות הברית או מקום אחר. הציעו לי ללמוד בארצות הברית, ומחר באו לי קשרים עם אמריקאים. בתקופה שלי כראש אג"ת אגב, נסענו לפגישה עם ריגן, שזה היה את שמיר, מי שהיה אז שר הביטחון היה את מישה ארנס, אני הייתי ראש אג"ת, אהוד ברק ראש אמ"ן. נסענו לארצות הברית לפגישה עם ריגן בבית הלבן. שם סוכם על המשך קשרים אסטרטגיים בין ישראל לארצות הברית והקמת גוף שינהל את הדבר הזה באופן קבוע. הקמנו את הקשרים האסטרטגיים עם ארצות הברית, אני הייתי אחד הנציג הצבא בנושא הזה. ניהלנו את זה כל חצי שנה פגישה פה או שם. יצרנו קשרים מאוד טובים עם דרך וכיוון לגבי העתיד ושיתופי הפעולה העתידיים. אני יכול לומר שזה היה פינאלי די רציני ושמח לסיום התפקיד הזה כראש אג"ת. התפקיד הבא שלי, אני בארצות אני רוצה עוד להתרכז טיפה כראש אג"ת. איזו משימה הכי גדולה שאתה לקחת על עצמך בתור ראש אג"ת או ביצעת בתור ראש אג"ת? המשימה הכי גדולה היא מבנה צה"ל. שינינו את מבנה צה"ל באופן דרמטי. החלטנו להכפיף את החילות לגוף אחד כחילות השדה, שהן יתפקדו בקשר, באימונים, בתקציבים, בכל מה שצריך, יקבלו יכולת להתערב ולא שהכל יעשה דרך המטה הכללי. אגב, חלק מזה הסמכויות שוויתרתי באג"ת, מתחום התקציבים וכדומה. נדמה לי שזה בנה צבא נכון יותר, טוב יותר, ולדאבוני, כשחזרתי מארצות הברית, אחרי שסיכמתי את כל הדברים, ואושר במטה הכללי, עם מלחמה נוראית עם האלופים החברים שלי. כי אף אחד לא רצה לוותר על הסמכויות שלו. הדוגמה היא, כל הבסיסים של החילות המקצועיים, אם זה תותחנים, ארטילריה, תותחנים, הנדסה, קשר, כולם, מפקדי הבסיסים האלה, שעד אז היו מפקדים שכפופים לקציני הקשר האלה למיניהם, יהיו מעתה מפקדים, קציני החיל הראשיים, הם מפקדי בתי הספר המקצועיים. אגב, זה ככה בארצות הברית, ולא
באיזושהי צורה גוף עצמאי, מפקדה גדולה שיושבת בתל אביב או במקומות כאלה. הם לא אהבו את זה. אבל קצין שריון ראשי ירד לסיני, הפך להיות מפקד הבסיס שם כקצין שריון ראשי, גם מפקד הבסיס. קצין תותחנים ראשי אמר לי, מנחם, עזוב, אני לא אעשה את זה. אמרתי לו, אתה תעשה את זה. מזרחי היה אז, בחור מוכשר מאוד. הוא אמר בסדר, הוא בנה את המפקדה שלו בשבטה כמפקד הנושא, הוא לא ישב שם יום אחד, וקצין שריון ראשי היה אז, לא חשוב, היה צריך לשבת שהחליף אותו, היה צריך לשבת גם כן בסיני, הוא החליט שהוא יישב בבית השריון בתל אביב, ואני חוזר מארצות הברית, כל החילות האלה לא עברו להיות מפקדי, קציני החיל לא הפכו להיות מפקדי החילות בבסיסים שלהם, אלא צמצמו את המטה שלהם והכפיפו אותם לקצין ראשי אחד שנקרא מפקד חילות השדה, אבל מהרגע הזה הם רצו להיות מבנה אחר, לא מפקד חילות השדה אלא זרוע, דבר שאני התנגדתי לו. זרוע כמו חיל האוויר וכמו אחרים, זרוע אין לו את הסמכות במלחמה על שום דבר בחילות ביבשה, כי הם כפופים לפיקודים, זה המבנה הצה"לי, לא כפופים בנושא הזה לאיזה זרוע שמפעילה אותם. אז דווקא הזרוע שהיא הכשרה, ניהול, מסורת, כל הדברים, במלחמה אין לה תפקיד. היא לא יכולה להיות זרוע בנושא הזה, היא תהיה מפקדת חילות השדה. לא קיבלו דעתי אחרי שאני גמרתי והחליטו להקים זרוע יותר מאוחר. מה שנקרא מזי? מזי. היום יש זרוע, מפקדת זרוע יבשה, לא היה בדעתי, נכשלתי. אני חושב שזו הייתה טעות. יחד עם זה, המציאות הוכיחה שאפשר הכל. הדבר הנוסף בכל הנושא הזה שאמרתי לך של מבנה התקציבים וכדומה, זה שלא הלכו, הקטינו את התקציבים וירדו בכמות הטנקים שייצרנו, ולא להקים את הלוי, ולתת בכל זאת לחיל האוויר להיות זרוע עיקרי של תקציבי של צה"ל, אני חושב שזה יותר החלטות נכונות בתקופתי. אני עובר משם, מיד אחרי ראש אג"ת אני עובר להיות בארצות הברית. הנושא לארצות הברית, כפי שאמרתי לך, אני מקשרים שלי עם ארצות הברית והבקרה שהייתה לי, אני הולך להיות עמית מחקר ברנד קורפוריישן בארצות הברית. זה מוסד של המחקר שקשור, הוא עצמאי לחלוטין, אבל הוא קשור לממשל האמריקאי, למשרד הביטחון האמריקאי, ההגנה האמריקאי. יושב בלוס אנג'לס, למעשה בסנטה מוניקה. אני הולך ללמוד ב-UCLA, אני מתקבל ל-UCLA ללמוד MBA. אני נמצא עם המשפחה, חלק נמצא בארץ, חלק בת אחת בצבא, שאני מצליח לקבל אישור לשנה שתהיה איתנו והיא חוזרת לצבא בתחיית שירות. עוד בת אחת בארץ, אבל עוד בן אחד שנמצא איתנו. החוויה שם היא עצומה, הלימודים והסביבה שבה אני מתפקד היא בלתי רגילה. הקשרים שלי עם הארץ הם מעטים, אין שם קשר רציף או צרכים. רבין בא לבקר ללוס אנג'לס, אנחנו נפגשים שנינו והמזכיר הצבאי שלו במלון שרבין שוהה, הוא מספר לי מה קורה בארץ, הקשרים שלי איתו מאוד הדוקים. אגב, לפני שנסעתי, דבר שהוא מתאים לצבא, רבין היה בבעיה עם הרמטכ"ל מוישה וחצי. לא חשוב כל הסיפור, הוא רצה למנות מישהו אחד למפקד הנחל, הוא רצה את ירי אולמרט, מוישה וחצי, בנושא של המינויים האלה הצבא יותר רציני מאשר שר הביטחון, ובכל מקרה גם הקשרים היו שם מסיבות נוספות
לא סימפטיות. אמיר דרורי שעוזב את הצבא במצב לא סימפטי מול שר הביטחון, הוא השמיץ אותו ומשה וחצי גיבה אותו. You name it, יש בצבא תמיד בעיות שאתה לא יוצאים החוצה לשמחתי. ואז הוא מספר לי את כל הבעיות שיש לו עם משה וחצי ועם האחרים, אבל לפני שנסעתי הוא קורא לי, הוא אומר לי, מנחם, אני חושב שאסור שתיסע לארצות הברית, אני מציע שתהיה אלוף פיקוד צפון או ראש אמ"ן. ואני אומר לו, תראה, שני דברים, קודם כל הציוד שלי כבר שלחתי, נמצא כבר בלוס אנג'לס, כי זה יומיים לפני, ואני כבר הכרטיסים והילדים, המשפחה, ילדים גם הפסיקו ללמוד. אמרו, זה סיבה אחת. הסיבה השנייה, אני חושב שאתה עושה טעות, כי לדעתי, אחד משני התפקידים, מעושי התפקידים האלה, הוא הרמטכ"ל הבא של צה"ל. אני לא מיועד להיות רמטכ"ל הבא. הוא אומר לי, איך אתה יודע? אני אומר לו, תשמע, אני לא רוצה עוד נחש, אני מכיר איפה הדור שלי נמצא. לדעתי יש את אהוד ברק ודן שומרון כרמטכ"לים פוטנציאליים לעתיד. אני לא מועמד לאחד מהם, אבל אהוד ברק, ראש אמ"ן, יהיה אולי רמטכ"ל, דן שומרון מועמד טבעי אחרי שעשה את כל התפדים והוא ממתין לדבר הזה, וחבל, הוא אמר לי, אתה יודע מה, תהיה בריא, ניפגש בלוס אנג'לס. חשבתי שהוא סתם אמר, בא ללוס אנג'לס ונפגשנו. והוא סיפר לי מה קורה בצבא, מה דעתי וכדומה, אבל המעורבות שלי בצבא לא הייתה. משה וחצי קורא לי מארצות הברית לדיון שיבוצים, הוא אומר לי, אתה מתחיל בתאריך זה וזה להיות ראש אט"ל. אני מגיע לראש אט"ל מארצות הברית, את המשפחה, פעם נוספת אני משאיר את אשתי ואת הבן שלי, כי רצו שהוא יגמור את בחינות הבגרות בשגרירות האמריקאית, בגלל איזה חוק מצחיק שאתה לא יכול לעשות בחינת בגרות בארץ אם אתה חיית בארצות הברית, אלא לגמור את כל הסבב בשגרירות בארצות הברית, הם נשארו שם. אני מגיע לבד לארץ עוד פעם, כמו מלחמת יום הכיפורים. אני מגיע לאט"ל ואני מופתע אני לא כך מבין מה זה האט"ל הזה. אני תמיד נראה לי אפסנאים, תמיד אמרנו, את האפסנאים, אל תאמין להם בשום דבר. ואמרתי, אני צריך לבדוק מה זה. עשיתי דבר אחד, קראתי לכל ראשי אט"ל שחיים מהיום שהם היו עד זה, שיספרו לי מה זה. ובעצם כל אחד מהם היה עם הסיפור שלו, מה זה אט"ל. זה לבד היה שווה לכתוב על זה ספר. המבריק ביותר היה פלד, מתי פלד, שהאשמנו אותו בחצי קומוניסט ובוגד בשלב מסוים. איש מבריק, נתן לי את ההסברים למה הוא עשה את זה ולמה הוא הקים את ראש אג"א והכפיף את קציני החילות. הסביר את הכל, הוא אמר לי משפט שאחר כך שהשתמשתי בו, שאמר, מה שהפחיד אותו זה המהנדסים והטכנאים. כשאתה בא אליהם עם בעיה, הם תמיד מסבירים לך למה זה לא ניתן לעשייה. ואני אמרתי, אני רוצה כאלה שכשאני ממנה אותם, אני נותנים לי פתרון, לא נותנים לי את התשובות שלא ניתן וכן ניתן, ובגלל זה הכפפתי אותם לרמה שמסוגלת לקבל החלטות. יוחנן גור, שהיה אחד האנשים הרציניים בתפקיד הזה, היה והיחידי, נדמה לי שצמח דרך האפסנאות, היחידי, אם אני לא טועה. שאלתי אותו, והיינו ביחסים מאוד טובים, כי הייתי רמ"ח מבצעים כשהוא היה ראש אג"א, תמיד הוא אמר לי, תגיד לי מה שאתה רוצה, אני כבר אפתור אותם, אבל אל תספר לי סיפורים. אני אומר לו, יוחנן, תגיד לי, מסתבר לי פה, יש לי פה 50 גופים מנוהלים באופן עצמאי, בשעות ומתקני ייצור,
דלק, רכב, כל מה שאתה רק רוצה. איך מנהלים את זה? אמר לי, מנחם, פשוט. אני בא בבוקר למשרד, מרים את הטלפון, מצלצל למפקד בסיס, ואומר לו, טום, מה עשית הפעם? הוא אומר, תשמע, לא בכוונה, זה קרה לי, ככה אני יודע, וככה אני עושה, אני שולט בפקו הזה. אז היו כל מיני סוגים, והוא הצליח בשיטה שהוא עבד. אחר כך היינו גם קצת יריבים, כי הוא היה מנכ"ל השקם, ואני כשהשתחררתי הייתי מנכ"ל המשביר לצרכן. כל החיים הם מצחיקים. בסיכומו של דבר, אני כבר אומר בסיכומו של דבר המון פעמים, אז אני באמת בקרוב לסיכומו של דבר. אט"ל הוא גוף אדיר, ענק, מהנדסים מעולים, אתה גם משפיע על חיל הקשר שהם כפופים לך בצורה מסוימת, רפואה שקשורים אליך, ודאי החימוש והתחזוקה, ואת מסתבר לך, אתה מחזיק תקציבים אדירים, ואם אתה לא מנהל את זה כמו שצריך, אתה מבזבז כספים ואתה לא תגיע למטרות שלך, ואתה שולט בכל הדברים הקטנים בכל מקום של צה"ל, במחנות. אנחנו מבצעים אז את הנושא של דילוגים בסיני. התחיל לפניי עוד חיים ארז את הדבר הזה, אבל גם אני מבצע את הדילוגים בסיני. פעם נוספת, פורסים מחנות חדשים, יש לך הסכמי שלום שאתה צריך לטפל בהם, אתה מרגיש שהצבא כולו נמצא תחת הכנפיים שלך, ואתה בהחלט יכול להפעיל צבא טוב יותר או פחות טוב באמצעות האמצעים, התקציבים והאמצעים שעומדים לרשותך. אני בעצם גמרתי פה את התפקיד שלי כשאני משתחרר בינואר 1985, ואני מסיים את הפרק הצבאי שלי. אני רוצה פה לומר כמה דברים שלא קשורים כרגע לחלק הצבאי, דווקא לחלק, להתחיל בזה שנשות אנשי הקבע. רגע, נגיע לזה, נגיע לחלק המשפחתי ולנשות אנשי הקבע. מנחם, אתה 32 שנה בצבא, 1985, אתה משתחרר, לאן אתה הולך? אני הולך לנהל את המשביר לצרכן בארץ, תחום שהוא לחלוטין שונה מכל ההוויה וכל מה שעשיתי בזה. אמנם תקציבים, כספים, השקעות, כל הדברים האלה לכאורה נמצאים בתחומים הצבאיים, אבל יש הבדל עצום בין צבא ובין חיים אזרחיים. מציעים לי לנהל את המשביר לצרכן. אני זוכר שאני הולך יום אחד עם אשתי ואני אומר לה, בואי נלך לראות מה זה. נסענו לדיזנגוף סנטר, שם היה מנכ"ל הנהלת המשביר, או המשביר הגדול של הצרכן. אני עובר ואני לא הייתי שם אף פעם קודם. אני מאופנת מהכמות האנשים מסתובבים, הקופות שמצלצלות, וכל ההוא שקיים באותו מקום. אני אומר, זה מוצא חן בעיניי. ואחרי שהציעו לי לנהל את המשביר לצרכן, אני נותן תשובה חיובית. לוקח זמן, אני רק אומר להם שאני אגיע לתפקיד רק אחרי שאני אסיים את תפקידי כראש אט"ל, ואכן אני מתייצב במשביר לצרכן ומנהל את החברה הזאת, ואז אני בשוק הראשון של חיי, ממש. אני מבקש לפני זה לדעת, איך המשביר לצרכן, מה קורה, וכדומה, הכל בסדר, הכל בסדר. אני מבקש לדעת נתונים על מאזנים וכדומה, לא שזה התחום שלי אז, אבל אמרתי, אומרים לי, תשמע, מאזנים כרגע אין, אבל תקבל אותם בעוד כמה זמן, כי עוסק בזה ברית הקואופרציה, זה ארגון הסתדרותי שהיה אחראי על כל המפעלים האלה. כולם אומרים לי שיהיה בסדר, אני מתחיל את התפקיד,
תאמין לי, כעבור שבועיים, לא שאני מגזים. מנהל הכספים של המשבר לצרכן נכנס אליי ואומר לי, מנחם, יש לנו בעיה. בעוד 10 ימים אנחנו צריכים לשלם לספקים ולעובדים, אבל אין לי כסף בכלל. נו, מה זאת אומרת אין לך? איך זה לא? אתה לא ידעת? איך אתה לא יודע? איך אתה מה? איך? הוא אומר לי, מנחם, זו אותה מציאות. אני פונה לכאורה למועצת המנהלים של המשבר לצרכן, שזה קו-אופ תל אביב, המשביר המרכזי בישראל, הקו-אופ באר שבע, קו-אופ חיפה, אלה ארגונים שאחד מגבה את השני. ואני אומר לך, ואין לי, זה מה שקרה לי ואני רוצה שתעזרו לי. אומרים, מה פתאום? גם לנו יש משבר זה, אין לנו מה לשלם ואנחנו לא ניתן לך גרוש. אני שבועיים. מה, אני ישר הולך לסקוף על גבי את סגירת המשבר לצרכן, תפארת ההסתדרות ואז אומרים לי, תשמע, תפנה למנכ"ל בנק הפועלים, שייתן לך עוד כסף של הלוואה. בשביל להגיע אליו, אני צריך לעבור תחנה אחת, צבי דאובר, שהיה איש נפלא. הוא גם היום איש נפלא, אבל אז הוא היה הסגן או אחראי על חלק מהתפקידים של בנק הפועלים. אמרו לי, תיפגש איתו, אני מצלצל אליו, הוא מסכים לקבל אותי מיד. אני בא אליו, אני מספר לו, הוא אומר לי, תשמע, זה בעיה קשה, כי אנחנו לא כך מאמינים בחברה ההסתדרותיים האלה יותר. אנחנו מחזיקים אותם כל הזמן עם הראש קצת מעל המים, אבל אני גם לא יכול להחליט שום דבר, על אף שאני אחראי על חלק מהתקציבים וההנחיות, אתה חייב לדבר עם מנכ"ל הבנק. מנכ"ל הבנק זה סיוון. אני מכין בינתיים לעצמי איזשהם סקיצות ראשונות מה אני רוצה לעשות, אבל כמה אתה יכול, לא, אין לי תוכניות עדיין. ואני בגישה הצבאית שלי מחליט שאני לא מחליף אף אחד, כי אני אגיע איתם, אני אתקדם. ואני נכנס לסיוון בבנק הפועלים עם איזשהו סקיצה שאמרתי לך, והוא בזה חצי זלזול כזה, כשאני נכנס אפילו לא מרים את הראש. אז אני אומר לו, שלום, אתה לא רואה. אז הוא אומר, כן, סליחה. והוא כבר ידע למה אני בא, אבל הוא שואל, מה הבעיה? אני אומר, תשמע, אני צריך 10 מיליון שקל תוך שבוע. זה הרבה כסף אז היה, ב-85. הוא אומר לי, למה? אני מספר לו. הוא אומר לי, תשמע, הדבר הכי זול שיכול להיות לי, זה שתסגור את המשבר לצרכן. כי אתם כבר חייבים לי היום 80 מיליון שקל. אני לא, אמרת לו, תשמע, אתה יכול לסגור אותם, אני יכול לסגור את המשבר לצרכן. אני אתבייש וכדומה, אבל גם אתה תתבייש. ויותר מזה, אתה תפסיד את ה-80 מיליון שקל שרשומים לך במאזן. הוא אומר לי, ומה יכול להבטיח לי שתצליח? אמרתי לו, רק האמונה והתקווה ביכולות שלי. טוב, אנחנו נפרדים. מחר תקבל תשובה. למחר תצלצלים, אמרו לי, יש לך 10 מיליון שקל, וכך הצלתי את המשבר לצרכן. אבל החוויה הזאת של אתה בא מעולם אחר, אין לך כלום, בכלל מקבלי החלטות זה עולם אחר, ומסתבר שהצבא זה לא בהכרח בית ספר לכניסה לעולם האזרחי, אלא הדרך הקשה שאתה עובר שם, נכשל שם ומצליח שם, סטפ ביי סטפ, ולא איזה שהם מטענים אדירים שהגעת מהצבא, פרט לדבר אחד, למנהיגות, לדוגמה האישית, ולנושא הזה של לסחוף אנשים להאמין בדרך שאתה רוצה ללכת.
זה המקום אולי לשאול אותך, אתה אלוף בדימוס, איש צבא, עברת הכשרה צבאית, אתה משתחרר, והופך להיות מנכ"ל המשביר לצרכן, גוף עסקי. אני לא שואל על כישורים, אני שואל על הכשרה. איזה כלים יש לך לנהל גוף כזה? אגב, זאת שאלה מצוינת לגבי כל אחד מאנשי הצבא שהם יוצאים והם צריכים לשאול גם את עצמם. אני לא התלבטתי, אני החלטתי שאני הולך ללמוד. מעבר להכשרה שהייתה לי של אוניברסיטת תל אביב בהיסטוריה, מדעי המדינה, אבל הלכתי ל-UCLA להכשרת של MBA. בנוסף לכך, גם רנד קורפוריישן נתנו לי דברים נוספים. אבל מעבר לכל הדברים האלה, אני הלכתי לאגה על מנת לראות בזה כחלק מההכשרה שתתאים לי לשוק האזרחי. וידעתי שאם הלימודים פלוס הנושא שתפקיד ראש אגה יכשיר אותי לנושא הזה, באגת שהיה, להכשיר אותי, אני בהחלט הרגשתי את עצמי מוכשר ללכת לזה. אגב, טעיתי בחלק מהדברים. כי תכף אני אגיד לך איפה אתה טועה, גם כשאתה כאילו הכשרת את עצמך. כי ראש אג"ת עסקתי בתקציבים ובמבנים וכדומה. בתור ראש אט"ל עסקתי באמת בנושא של הכי קרוב שאפשר לשוק האזרחי בהרבה מאוד דברים. והלימודים, לכאורה הכשרה שצריכה להיות מספקת. אין לך שום מושג בשביל להיות להגזים בנושא הזה בניהול כספים. אתה עוסק בתקציבים בצבא, ואתה לא עוסק בכספים. אין לך, אתה יודע, נורא קל היה לי להחליט שנותן עוד 10 מיליארד שקל לכאן, עוד 3 מיליון דולר לכאן. זה לא החיים האזרחיים. אין לך מערכת של בדיקת מאזנים. אין לך מערכת של מתן תוצאות, אין לך מערכת שהיא נבחנת באמת של הישגים בשוק האזרחי. יש לך את כל התחומים האחרים, הם טובים להרבה דברים, אבל למשל אין לך שום מושג בשיווק. זה לא התחום שלך בכלל. ושיווק הוא גורם מאוד משפיע יחד עם כספים בניהול של השוק האזרחי. אותם אתה צריך ללמוד ולהכשיר את עצמך, לא לומדים את זה, אלא אם אתה מראש לקחת איזה שהם קורסים או דברים שיצאת לדבר הזה. מאחר ואני אמרתי לך מה שהיה לי, חשבתי שאני מתאים ואני יכול לעשות את זה, עשיתי, אבל נתקלתי בהחלט בקשיים של מה שלא ידעתי. וזה בהחלט השפיע עליי בנושא הזה. אני יכול לומר לך שכשניהלתי את המשביר לצרכן, בגלל מה שאמרתי לך, ובגלל שלא רציתי להחליף אנשים כי האמנתי, כמו בצבא, שכשהגעתי למקום לא החלפתי בעלי התפקידים באותו מקום, אלא כשהגיע מועדם, ולא היו לי נבחרים כאלה שהבאתי אותם תמיד שגרופים שלחו אחריי. על אף שיש לי אנשים נהדרים שאני הייתי בצבא כל התפקידים במקומות אחרים. לא החלפתי את האנשים שם, והם היו אנשים חלקם לא טובים. חלקם מאובנים מתהליכים הסתדרותיים. אני אתן לך דוגמה, זה לא כך קשור לנושא של המסורת, המורשת, אני רוצה לומר לך. הבעיה של הגופים ההסתדרותיים היו נושא המלאי. אתה רושם במאזנים שלך את המלאי, ולפי זה יוצר תמונה של השווי של החברה שלך. המלאי היה מזמן כבר מלאי מת, הוא כבר לא היה שווה שום דבר. והייתה תקופה שכל הגופים האלה, צריך לזכור, המשביר נפל, הקורפים נפלו, כל מי שאתה רק רוצה ההסתדרותי נפלו. קח את כל הנושא של קור, כל הגופים האלה נפלו בגלל הם היו גופים הסתדרותיים, עם לא בקרה רצינית ושליטה באמצעות, אני אומר, על חלק מהדברים שהם נכונים ועל חלק לא היה להם. עכשיו,
המשביר לצרכן היה בית ספר, ואני אמרתי שבשנה הראשונה אני איבדתי שנה של תוצאות במשביר. קיבלתי המשביר בפשיטת רגל מבחינת המצב שלה, לא פיזית הכרזה על פשיטת רגל, ולא הגעתי לתוצאות רצויות בשנה הראשונה, כי החלטתי שעם האנשים הנוכחים אני אעשה את זה, אני אלמד את הדברים האחרים. זה לא הלך ככה. הייתי צריך להחליף את מנהל הכספים, הייתי צריך להחליף את איש השיווק, ורק אז התחלנו, ואני אמרתי בשלב מסוים, כשיציעו לי לבוא לקבוצת עזריאלי, אמרתי אני לא אבוא עד שאני לא אגיע למצב שבו המשביר לצרכן תהיה חברה עם רווח וחברה מוצלחת. ואכן כשזה מה שקרה, אני הודעתי לדוד עזריאלי שפגש אותי והחליט שהוא מאוד רוצה שאני אבוא לעבוד אצלו. הזהירו אותי מהאיש הזה, אמרו לי תשמע, הוא איש ריב ומדון, איש בעייתי וכדומה. עבדתי עם איש שהוא היה יזם בחסד, שנתן לי סמכויות מלאות. הוא אגב, הציניקנים אמרו שחילקנו את התפקידים, הוא התעסק בארכיטקטורה ואני בכספים ובתקציבים ובזה. זה מוגזם כמובן. אבל באתי לחברה של המרכז הזה שאנחנו יושבים פה, מרכז עזריאלי, היה המרכז המזבלה של עיריית תל אביב. בנושא הזה אמרו לי, פה נקים, אני הגעתי אחרי שהוא זכה במכרז להקים פה את מרכז עזריאלי. 3 בניינים, קניון. הוא אמר לי, תשמע, זה התוכניות, אתה... הסתכלתי, אמרתי, קוסם לי. תמיד בחיי החלפתי בעלי תפקידים שעשו תפקיד מסוים, היה זה מ"פ, הייתי מ"פ אחריו. מג"ד אחריו, מח"ט, כל מה שאתה רק רוצה, ראש אט"ל, ראש אג"ת, הכל תמיד היה לפניי מישהו שעשה, אני באתי כאילו להוסיף ולשפר. פעם ראשונה שנותנים לי משהו מסקרץ', לא קיים, אין פה כלום. עשו פה איזה תוכניות עם ריבים נוראים בין האדריכל ובינו, ואומרים לי, זה הדבר, מערכת יחסים נוראית, קשיים עם העירייה, ויכוחים על כל דבר הכי קטן על מנת לבנות ולקבל היתרי בנייה, תקציב מעבר ליכולת של דוד עזריאלי. ולך תעשה עם זה משהו. כל כך הלהיב אותי הנושא הזה, שהחלטתי שאני נכנס לדבר הזה. אין לך מושג כמה למדתי, עבדתי ולמדתי כל הזמן, בחרתי אנשים טובים שיעזרו לי. מושגים אלמנטריים של הנדסה ובנייה לא היו לי, למרות שחשבו שאני מבין, כי מרכז בינוי היה כפוף לראש אג"א, אז בטח אני יודע, לא מיני ולא מקצתי מה שנקרא. אבל בסוף העמדנו פה פרויקט לתפארת, עם רווחים עצומים. הפרויקט הזה שאפשר אחר כך גם לבנות את הפרויקטים האחרים במקומות אחרים בארץ, למעט באר שבע שנבנה במקביל, אבל ירושלים וכל הערים האחרות נבנו בעקבות הפרויקט הזה, שאין ספק שלדוד עזריאלי ולמשפחת עזריאלי, כל העושר שלהם נבנה במדינת ישראל דרך המקום הזה שהתחיל, והמקומות אחרים שנבנו אחר כך, וכל מה שהתווסף עליהם היום, שהוא אינסופי. כמה שנים היית מנכ"ל עזריאלי? 23 שנה. ואמרתי שהחיים שלי בכלל משונים, אני לא החלפתי מקומות, אני הייתי פרט למשביר שהוא היה בסך הכל 3.5 שנים, כל השאר זה עוד צבא של 32 שנה, או פה 23 שנה, וגם אחרי זה הייתי דירקטור פה בחברה עד היום, אני כאן דירקטור, ודירקטור במקום שאנחנו יושבים עכשיו, שזה קרן עזריאלי לתרומות, וקרן עזריאלי בקנדה. כן, זה בהחלט פרק חיים גדול,
ואני מרגיש חלק מתוך הנושא הזה לא פחות כפי שהם מרגישים. את התקופה ארוכה מאוד, כמה אמרת, 23 שנים בקבוצת עזריאלי. קצת משהו מיוחד, איזה תקופה מיוחדת שהייתה לך בקבוצה הזאת. אני אתחיל בדבר פשוט. תקופה כל כך ארוכה, במערכת יחסים כל כך קשורה בכל הדברים, הביאו אותי להיות מעורב לא רק בנושא עסקי עזריאלי, אלא גם בנושא משפחת עזריאלי. ובדברים האלה אני נמנעתי, כי זה דבר לא פשוט להיות מעורב גם בעסקי משפחה, אבל לדאבוני ולשמחתי עברתי את זה באיזושהי צורה בשלום, ואני עד היום בקשרים עם משפחת עזריאלי ללא דוד עזריאלי. אבל אחד הדברים שהעסיקו לי זה הטענות תמיד על הון ושלטון. ולא כך ידעתי מה זה נקרא הון ושלטון, כי תאמין לי, לא שילמנו אף פעם שוחד. ואני אומר לך פה למסרטה, לא שילמנו שוחד לאף אדם עלי אדמות כחברה. אבל היה ויכוח עם ראש עיריית תל אביב, צ'יץ', שהיה גם מפקדי בצבא במלחמת התשה, הוא היה מפקד האוגדה שלי שם, כשאני הייתי מג"ד בתעלה, והכרתי אותו מכל התקופות בצבא. צ'יץ' תמך באדריכל שנלחם בדוד עזריאלי על בעיות ויחסים ביניהם. ודוד עזריאלי רצה לשכנע את צ'יץ' שהנה, להראות לך שהכל בסדר, להביא את מנחם עינן, להציג לך אותו, שהוא ינהל לי את העסקים ואתה תראה שאפשר לסמוך עליי, משהו כזה. באתי עם דוד עזריאלי עוד לפני שגמרתי, עוד הייתי במשבר לצרכן. באתי עם דוד עזריאלי לעיריית תל אביב, נכנסים אל צ'יץ', שלום צ'יץ', שלום מנחם, מה נשמע וזה. הוא אומר לדוד, עוד לפני שהוא מדבר, הוא אומר לו, אני מזהיר אותך, ככה עם האצבע הוא עושה לו, אני מזהיר אותך, אם אתה תחליט להיפרד מהאדריכל שלך, אני אקח ממך את הפרויקט, לא יהיה לך פרויקט. ואני מכיר אותך, ואתה... דוד, כמה שהוא ניסיון, הגודל הקטן שלו הצטמק. ואני אומר לצ'יץ', צ'יץ', תירגע רגע אחד. אז צ'יץ' אומר לי, מה? אני אומר לו, צ'יץ', אתה לא יודע, לא מכיר את הנתונים, מה אתה מתנפל ככה? הוא נרגע. הרלה שלו, כמו תמיד בצבא, זה מצחיק, הרלה שלו היה מ"פ אצלי בגדוד 13. אנחנו יוצאים, דוד עזריאלי אומר, בוא נשב שם רגע בצד, הוא כל כך נסער ליד המשרד שלו. הוא אומר לו, תשמע, אני מכיר את צ'יץ', הוא מטורף, הוא מתנפל, הוא לא יודע. חכה, יבוא, תן... אנחנו יוצאים, אני מדבר עם צ'יץ' ואני אומר לו, צ'יץ', איך אתה עושה דבר כזה? מה זה? אומר לי, לא, האיש הזה, אני אומר לך, אני לא סובל אותו, אני לא... אתה לא צריך, אבל... ואז הוא אומר לי, אתה יודע מה, תפתור לי את הבעיה עם האדריכל. אני מציע פתרון, לא משנה כרגע, כולם מרוצים, כולל האדריכל, דקה לפני שהוא עולה למטוס בחזרה לקנדה, הוא אומר, אני לא מסכים. צ'יץ' שואל אותי מה קורה, סיפרתי לו. אם ככה, אני כבר לא עם האדריכל. אנחנו נפגשים אצל צ'יץ', ואז הוא אומר לו, לדוד, תשמע, אני שמעתי, אני עכשיו עומד מאחוריך וכל זה, אבל אתה צריך לתרום לעיר ולדעת לעיר. הוא אמר לו, בסדר. אמרת לו, צ'יץ', מי שיטפל בתרומות זה אני, לא הוא. כי אני מנהל את העסק. אתה רוצה תרומות אישיות? דבר איתו, לא על... של החברה. ואז הוא בא לדוד עזריאלי, הוא אומר לו, תשמע, אני נורא צריך... יש איזה מישהו שכאן תתרום לו, ואם אתה צריך, תתרום לזה ותתרום לשם. מסתבר שהשלטון
וההון נפגשים, סולחים על כל מה שהיה קודם, על כל מה שהעריכו קודם, והפכה להיות אידיליה ביניהם, כאשר האידיליה בנויה על זה של תן ואני אשמור עליך. הדבר השני, להבדיל אלף אלפי הבדלות, זה ראש עיריית טדי קולק בירושלים. דוד זכה במכרז בירושלים, והוא החליט לבנות את הקניון שם, וזכה בו. מדברים בסיגרים. דוד כל פעם הביא מתנה קופסת סיגרים לטדי קולק, שהיה מעשן סיגרים ידוע. אף אחד לא ראה בזה בעיה, וגם אני לא ראיתי בזה בעיה עד היום. אבל זה היה ממש במשורה. כל פעם שהיה, והמצחיק הוא שכשדוד זכה במכרז, טדי קולק בא ואמר לו, תשמע, מה אתה פוגע בירושלים? תעשה קניון יותר גדול. אומר לו דוד, תשמע, אתם לא מתאימים לקניון יותר גדול כרגע בזה, וטדי קולק לחץ עליו, והוא אמר לו, תעשה קניון, אני אעמוד מאחוריך, צורכי העיר מכתיבים את זה וכדומה, בסוף הגיעו לפשרה ועשו משהו שהוא טדי קולק רצה, ודוד הסכים ללכת לדבר הזה, לא נתן לו חוץ מסיגרים, אחת לחצי שנה, קופסת סיגרים, והוא דאג שהעסק שלו יצמח בלי לבקש תרומה לשום דבר, לשום מקום בנושא הזה. אתה מסיים תפקיד של מנכ"ל עזריאלי, לאן הלאה? אני ממשיך בעזריאלי לתפקיד של יועץ, ואחרי זה חבר הדירקטוריון. הקמנו בהתחלה עם דוד ואחר כך עם הבנות את קרן עזריאלי לתרומות, קרן ענקית אגב, 2 מיליארד דולר בארצות הברית, כמיליארד שקל בארץ, ותורמים למוסדות ישראליים מעל 50% מהקרן הקנדית, והשאר למוסדות יהודים בחוץ לארץ, וכמובן להיות דירקטור בקבוצת עזריאלי עד עצם היום הזה. הזזת את המצלמה. עכשיו, מה שאני רוצה לספר זה כשהחיים האזרחיים מחזירים אותי לצה"ל בתחום חדש, שהוא חקירות או קצין בודק. אני עובד במשבר לצרכן, פונה אליי שר הביטחון, במקרה הזה מישה ארנס נדמה לי זה היה, או שלא, זה היה רבין, ודוד עברי, ודן שומרון, כרמטכ"ל, מין פה אחד. מבקשים ממך להיות קצין בודק על סיפור של האשמה על רמי דותן, חיל האוויר. אתה מכיר אותו? אני אומר לא. מבקשים, היו שתי חקירות, שתי ועדות חקירה של משרד הביטחון, ולא הצליחו להגיע לסיכום בנושא, ובעצם השאירו את רמי דותן, שהוא שם, תכף אני אסביר בקצרה, כלא אשם. אבל בן של מרקה פילבסקי, מרקה פעיל, עבד בשגרירות בניו יורק, ועבר לעסקים פרטיים בניו יורק, והוא החליט שבנושא הזה הוא עושה עסקים, מצא בסיס ונתיב עסקים עם רמי דותן, שהיה איש הציוד של חיל האוויר לקניית דברים, הוא היה על צד, ראש להק ציוד, והם הסתכסכו. מה הסתכסכו? רמי דותן, הבחור שלח מכתב לעברי,
שרמי דותן רודף אותו ובעסקים ומונע ממנו קשרים שהוא רוצה במקומות מסוימים, בגלל שהוא יודע שרמי דותן קיבל שוחד וכדומה מגופים. טוב, אשמה חמורה. עשו את הבדיקה מה רמי דותן עשה, רמי דותן אמר מה רוצים, הבחור הזה רודף אותו, כי הוא לא רצה אותו לעשות קשרים, אז הוא מצלצל אליו הביתה בלילה, בשתיים בלילה וכדומה, סיפורי 1000 לילה ולילה. ועדת החקירה, שכלל את מפקד חיל האוויר ואת איש סמנכ"ל משרד הביטחון בנושא ועוד אנשים, החליטו שאין קייס בנושא הזה. הבחור שלח עוד מכתב, הוא אמר, חבר'ה, הוא רודף אחריי וכל זה וכל, ספר את כל הדברים שהם בהחלט אשמה חמורה נוספת. החליטו לקחת אותי כקצין בודק יחידי. אני מספר, קבל את הסיפור, שאלו אותם מה הסמכויות שלהם, הסמכות שלך זה כמו ועדת חקירה, אתה בודק יחידי, חייבים להתייצב בפניך להעיד, תעשה את הדברים, קח את החומר. אני בדיוק במשביר לצרכן, כבר הולך למכור מוצר סמרטוטים ודברים. נותנים לי ערימה כזאת של חומר מעבדות החקירה, שאני אקרא, ולהתחיל לחקור, להחליט מה אני עושה. אני מתחיל לקרוא, לא הצלחתי לקרוא את הכל, לא היה שום סיכוי שאני אקרא את הכל. אני מתחיל לבדוק ומסתבר לי כבר על הסף, וקיבלתי רב סרן במילואים עורך דין, חמד של בחור פרח לי השם כרגע, ואני אזכר עוד מעט, דתי, להיות היועץ המשפטי שלי לדבר הזה. אני קורא את החומר ואני מבקש לראות ברעיון בפעם הראשונה את רמי דותן. שיבוא אליי לך, אני ישבתי פה, קיבלתי חדר, איפה שהייתי פעם כראש אג"ת. מגיע בחור עם מזכירה ורל"ש ועם חומר. אני אומר לו, מה זה החבורה הזאת? הוא אומר לי, אלה העוזרים שלי להכנת החומר. אמרתי לו, אני לא ביקשתי אותם, אני רוצה שאותך לבד פה בחדר. אבל, אמרתי לו, שום הבא, תוציא אותם. אני מתחיל לשאול אותו שאלות. לא, אני עושה את זה קצר. על הסף נראה לי שהאיש שקרן. אני שואל אותו שאלות, הוא מסתבך לי. הוא מתחיל לספר לי, מה, אני בכיתי, אשתי יכולה להעיד. אני אומר לו, אבל שמה, כרגע קראתי שאשתך, אתם נתגרשתם. הוא אומר לי, כן, אבל אנחנו היינו, אז גרנו על יד זה. הוא יוצא, אני כחסר התאמה לתפקיד, פונה לעוזר שלי, העורך דין הידוע, הוא אומר, תשמע, אני הולך להודיע שאני יוצא מהעסק. שואלתי למה? אמרתי, תשמע, לא יכול להיות שאני קצין בודק, פגישה ראשונה שלי עם רמי דותן, ואני כבר בתחושה שהוא שקרן והוא שלא מדייק. איך אני יכול לעשות קצין בודק הזה? אני מלמן הגינות והיושר שלי, אני חייב לעזוב. ואז הוא אומר לי, עזוב, מה אתה חושב ששופטים זה לא קרה להם אותו דבר? הם שומעים את העד הראשון, מתרשמים כך וכך, אחר כך שומעים עד אחר, מתרשמים ככה, מה אתה ממהר לקבל החלטות? אני אעשה את זה קצר, עוד אני בודק ומסתבר לי שהוא משקר וקיבלתי כבר את כל הנתונים. אני פונה, מפקד חיל האוויר, אביהו בן נון חבר שלי, החליף אותי כראש אג"ת, דן שומרון רמטכ"ל. הם שניהם אמרו לשר הביטחון שאם ימצאו דופי ברמי דותן, הם מתפטרים, הם עוזבים את הצבא. לוקחים את האשמה עליהם והם עוזבים את הצבא. לא יודע למה, ונתנו לרמי דותן סיווג ביטחוני גבוה, כי רלצד הוא שותף סוד להרבה מאוד דברים. והם מתחילים ללחוץ עליי, מנחם, מה עם הדוח שלך? תאשר את זה נגד עברי. חבר'ה, מה אתם מדברים בכלל? ואז אני מוציא לו מכתב לדן שומרון, דן, תשמע. אני יצר להגיד לך, אבל אני הולך להאשים את רמי דותן בשקרים, ושהבן של מרקה פעיל צודק בכתובים שלו בחלקם.
לא, תשמע, יש בדיוק, התחיל אז בדיוק הנושא של מלחמה עתידית, בנושא הזה של המפרץ, מלחמת המפרץ. הוא אומר, אני לא יכול בלי עיר על צד למלחמה. אמרתי לו, אני אחכה כמה שבועות, אין לי בעיה. אבל רק שתדע לך, לא יכול להיות פה, לא יכול להיות שם. עוד לא נגמר, פונה אליי מבקר מערכת הביטחון ואומר לי, מנחם, אתה כבר גמרת להגיש את הדוח? אמרתי לו, לא. ואז הוא אומר לי, תשמע, יש לי סיפור, והייתי מבקש שתבדוק גם את הדבר הזה. והוא אומר לי, תשמע, יש בחור בקנדה, שהוא, אשתו היא בת דודה שלו, של מנדי אלוף. והוא טוען שמאיימים על חייו, ויש לו חומר מסווג לספר על רמי דותן. אני פונה לבחור הזה בקנדה, הוא לא רוצה לדבר איתי. הוא אומר, אני לא יודע מי אתה, אני מפחד, אני לא רוצה לשמוע אותך בכלל. אני פונה מנדי מדבר איתו, והוא אומר, אם תבוא יחד עם הקצין הבודק אליי לקנדה, אני אספר לכם. אני מקצר את הכל, באנו ביחד לשם. הבחור מתיישב ואומר, תשמע, א', אני מראה לך כרגע חשבון של 11 מיליון דולר שקיבל רמי דותן כשוחד על העסקאות שהוא עושה בנושא של מנועים, של חיל האוויר. ב', הבחור עצמו ביקש ממני ואני שלחתי 350,000 דולר משוויץ לקניית הפנטהאוז שלו בתל אביב. ואני פשוט נבהלתי מזה שקראתי בעיתון שחוקרים אותו, שהופיע שאתה קצין בודק שלו. אמרו לי, תשמע, אם תספר ואם תדבר, אנחנו נעשה לך מה שעשינו לבחור שנמצא בטרנק של איזשהו רכב שהרגו אותו. אמרו לו, אנחנו נהרוג אותך. והוא פוחד. אמרתי לו, טוב, אתה יודע מה, תן לי את החומר. הוא אומר, אני לא נותן לכם כלום עד שלא תבטיחו לי שני דברים. האחד, שאני אקבל הגנה כשאני מגיע לארץ. הדבר השני, שתיתנו לי הגנה לגבי שוויץ. הוא זה שפתח את החשבון לרמי דותן בשוויץ. בגלל זה כשהוא הגיע לשוויץ, נבדוק את החשבונות שלו, אז האיש שם אמר לו, יש לי גם את החשבונות של רמי דותן, אתה רוצה? אז הוא אמר, כן, ונתנו לו. ככה יש לו גם את החשבונות האלה, הוא אומר, אני עברתי עבירה בשוויץ, חמורה מאוד. אני רוצה שתתנו לי הגנה גם על זה. הבדיחה שלא מבין בכלום, אומר לו, קיבלת. התפקיד השני שקראו לי, זה היה באסון צאלים ב' של 5 חיילי סיירת מטכ"ל בתרגיל, נהרגו בטעות והקימו ועדת בדיקה, קראו לי יושב ראש עם עוד אנשי צבא, נסענו לבדוק את הנושא הזה בצאלים. הסתבר שהייתה שם תקלה חמורה של קשר ופקודות ולוח זמנים, שהביאו בעצם להריגה של 5 חיילים בתרגיל במודד להריגתו של נשיא עיראק, סדאם חוסיין. אף אחד לא אהב שאתה עושה קצין בודק ולא חוויית חקירה. בהחלט מי שיצא קצת נפגע מזה מאוד ביקר את ההחלטות שלנו, אבל זה דינם של כל ועדות החקירה. אני החלטתי לא לעשות יותר ועדות חקירה ולא קצינים בודקים, כי עוד מעט אני סוגר את כל חבריי באיזושהי פינה מסוימת. הדבר האחרון שמוניתי על ידי ראש הממשלה דן אולמרט היה ועדת וינוגרד. נקראתי, שאל אותי אם אתה מוכן להיות ועדת החקירה, שאלתי אותו מה הסמכויות, הוא אמר לי, שאלתי אותו מי משתתף בזה, ואמר לי את המשתתפים, שזה היה וינוגרד, שופט שהיה
שופט מחוזי שגם היה זמן מסוים בעליון, ועוד צוות שהיה מאוד רציני וכדומה, רות גביזון, והיה את דן, קראו גם לנדל מהצבא כאלוף נוסף לתוך הדבר הזה, ופרופסור נוסף. הוועדה הזו בקיצור ישבה תקופה די ארוכה, הוצאנו דוח מאוד קיצוני במושגים של הנאשמים, החלטנו לא להטיל אחריות אישית על הדבר הזה, אבל הוא נשאר כמושג וויכוחים גדולים גם היום על ועדת חקירה ממלכתית וועדת חקירה משפטית וכל החקירות שאנחנו עשינו. בסך הכל זוהי תקופה שלמדתי ממנה יותר מאשר תרמתי בה, כי לא תמיד יישמו את כל מה שהוחלט ומה שהציעו, כי זה דינם של בדרך כלל ועדות חקירה, כך שמי שהולך להיות חבר בוועדות חקירה שלא יצפה שאחרי זה כולם יתקנו ויבצעו את מה שהוא אומר. עד לכאן התחומים שהיו לי אחרי זה. כמה מילים על נשות צה"ל. אני חושב שגיבורות אמיתיות של צה"ל הן הנשים של אנשי הקבע. אנשי הקבע נמצאים, לפעמים נהנים, לפעמים סובלים, אבל תמיד נמצאים בלב העשייה עם חבורת אנשים שסביבם. היחידות שנשארות להקים את המשפחה, את הבית ולנהל את כל החיים, זה האנשים שלנו. אשתי נירה עינן, לבית גפן אגב, היא ניהלה את הבית, הקימה משפחה לתפארת עם 3 ילדים, 11 נכדים ו6 נינים. והמשפחה הזאת בראשותה, לא אני תרמתי לה, אני השתדלתי לא להפריע, אבל יחד עם זה את הרוח שהאמנתי בה הענקתי גם למשפחה עצמה. נדמה לי שבסוף אני יכול להיות גאה במשפחה שהיא הקימה לי, ולדעת שעל אף כל מה שעשיתי לא הפרעתי יותר מדי, והיא השיגה את כל מה שרצינו. משפחה שנפגשת בימי שישי, אנחנו כמעט כמו ערב פסח, כל יום שישי שנפגשים בהרכב הזה. איך קוראים לילדים ומה עושים? הילדים שלי, יש לי 3 ילדים. הבכורה היא מיכל, הייתה במה שנקרא לא ריפוי בעיסוק, אלא הפרעות בתקשורת. הבת השנייה מירב עשתה בריפוי בעיסוק ועובד בזה עד עכשיו. והבן שלי אורי גמר משפטים בהצטיינות, גמר את אינסיאד בהצטיינות, היה בסטאז' בכל המקומות האלה, והיום בעצם בקרן קדמה שמנהלת השקעות למיניהם. מנחם, אני רוצה להודות לך על הדברים האלה. ישבנו מספר שעות לא קטן, שמענו את כל ההיסטוריה שלך וכל התפקידים שעשית גם בצבא וגם באזרחות, ומה שנשאר לי זה לאחל לך בריאות טובה והרבה נחת. תודה רבה.